אוקיי, אז מי רוצה להגיד, אם אתם רוצים, אני אעביר אתכם כבר לשלב הבא ותגידו מה קרה בפעם הקודמת. אנחנו נתקלנו במלא יצורים, כאילו נתקלנו ב... לא זוכר את השם שלהם, זוכר רק שיש שם סבבה. פוגלודיטים. פוגלודיטים, תודה. ניצחנו אותם והגענו למושבה של... איך קראו להם? היצורי מים? לא, זה לא, זה הרוקטור ואחרי זה הפוגלודיטים. אוקיי, רגע, קודם הרוקטור ואז... אז אני לא זוכר את השם בכלל. קודם נתקלתם, קודם נתקלתם ביצורים הנחמדים האלו והם לא ככה אהבו אתכם, אבל הצלחתם להבריח אותם ובסוף הצלחתם גם למצוא את עצמכם למושבה של היצורים האלו, שזה סוג של ליזר פוק מערות. ועשיתם את ההפתעה הרגילה של כדור אש ובסוף התבצרתם, אחר כך הרבה קרבות והרבה מוות חזרנו אחורה והתבצרנו ונחנו ליום הבא, בזמן שאני לומד קסם חדש נהדר בשם פולימור וכל השאר עושים דברים אחרים. מה הסדר שמירה? מה הסדר שמירה? שיר תשמור כנראה יכולה באורך כל הלילה, כי לא באמת ישנה, אז היא תלווה את כולם. אוקיי. שיר לא ישנה? די, הוא... לא עשרה, הוא עושה לי... רגע, אוקיי, אז שיר שומרת כל הלילה. לא, אבל עוזרים לה. כן, אבל אנחנו עוזרים לה במהלך הלילה. אוקיי, אז מי ראשון? אתם ביקרון ארבעה אם לא סופרים. אתם שלושה. אני אשמור, ראשון. אז סקרול ואז אברוס ואז קיירו. כשאברוס מכסה שתי משמרות ושיר נשארת רע כל הלילה. בואו נגלגל 1-8. אחלה. המשמרת הראשונה של סקרול עוברת סבבה. אין שום דבר, שום דבר מפריע, כל שקט קצת מסריח פה. ואז... אני מזכיר לך שיש אלאמס בדרך. נכון, נכון. אתה הולך לישון, מאיר את אברוס לפני זה, בינתיים פשוט ככה רואים ככה את שיר, אני מניח, משחקת את המשחקים, קוראת, מנסה כל דבר שיכולה, יש כיבות צמיחה כדי להישאר ערה. באמצע השינה שלך, אתה חושב שזה לא מתאר הרבה זמן אחרי שהלכת לישון, אתה שומע צלצול בראש, אמרת שזה צלצול בראש שלך, נכון? כן. לא, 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 זה עולם ששומעים. של אז תחליט אם זה מעיר אותך או לא, אבל אתם שומעים, מה העליונה ביותר משמיעה? העליונה ביותר משמיעה צלצול של כמו שמישהו נכנס לדלת של חנות כזה, אז זה הדבר שאתם שומעים, נשמע כזה קלינג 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 קלינג. מה אתם עושים? אברוס ושיר ערים. טוב, אני מניח שאני גם מתעורר, כי אני עלם. אברוס, אתה לא באמת יכול לצאת מפה, נכון? לא. אז אתה רוצה לשלוח את החבר שלך ואני אעקוב מאחוריו מרחוק? סבבה. ערן, כמה זמן עבר שהלכנו לישון? אמרת שזה העליונה, נכון? כן, העליונה. ערן, כמה זמן עבר מאז שהלכנו? 3 שעות. אתם שומעים את זה מהכיוון הזה, מתוך המערה, במרחק. זה לא היה שורט רסט, זה לונג רסט שלא הושלמה, עדיין. כן, אז זה אומר שבינתיים יש לי שורט רסט, לא? הקסמים שלי חזרו. לא, זו בחירה אחרת. אז אתה הלכת לישון ולא השלמת את זה עדיין. אני לא מבין אותך. אנחנו לא מהירים אותך. לא, אבל לא, אני מנסה להבין. אם התחלתי לונג רסט והתעוררתי באמצע, זה לא אומר שעשיתי בינתיים שורט רסט? לא. זה לא הוגן. זה לא עובד ככה מכנית. אתה יכול לעשות שורט רסט, ואחריו לעשות לונג רסט
ולתור שעה אחת יותר מוקדם. טוב, בסדר. אוקיי. טוב, יאללה. בכל מקרה אני מתעורר מהרעש. אתה, כאילו, אוקיי. האלארם... אני אלר. האלארם מותאם ללא להטריד אלייז. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אם בני ברית עולים עליו, זה משמיע קול או לא? לא. האמת שכל ייצור שעובר באופן עקרוני אמור להפעיל. אין איזה סייפ. You can designate creatures that won't set off the alarm. לא, יש... בסדר, אז כן. אוקיי, ערן, אני עשיתי סטלף של 6, אני רק אומר לך. אוקיי. כן, אני אעשה סטלף לנשוף. מה הצליל של האזעקה השנייה מלמעלה? רעש של נפח. אז אברוס... אז כל מי שהיה יכול לשמוע את הצליל הזה שמגיע גם מכיוון המערה, טינג, טינג. הקסמים שלי עדיין לא חזרו עד הסוף, אתם רוצים שאולי נרד למטה ולא נלחם? לא, לא, אנחנו מוגנים פה, אנחנו רק רוצים לבדוק מה קרה. הכל בסדר. מה זאת אומרת אנחנו מוגנים? אני שומע אזעקות מכאן ומכאן. אזעקות נועדו רק להגיד לנו שמשהו קרה, אבל הם לא יכולים להיכנס לכיפה, הם לא יכולים לעשות כלום. נכון, אנחנו בתוך הדור. ראה ערך דרקון לבן עתיק. טוב, ערן, אני בינתיים מתחיל שורט רס. מדבר שזה ככה. טוב, ערן, גלגלתי סטלף לאנשוף 23. אוקיי. אוקיי, אני רוצה להיות ברור, אמרתי שהרעשים מגיעים מפה. מאיפה? מכאן. מאיפה? מפה? אני מסמן על השכבה לא נכונה. מכאן. אוקיי, הלכנו לא נכון. הייתי בטוח שהוא עשה בזה, סבבה, אוקיי. כן, אני גם חשבתי שזה... הייתי בטוח שהוא סימן את ימין בזה, ואז כאילו... עצרו. הינשוף, פחות או יותר ככה, שט לו באיטיות דרך ה... אני יודע שאתה מסתכל דרך העיניים שלו. שט לו באיטיות ככה דרך המנהרה, במהירות הכי איטית שהוא יכול עדיין לשמור עליה. ובינתיים שירים מאחור כזה קלינק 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 קלינק, והוא מסוגל לראות באפלה מעבר לפינה שבריר של יצור, משהו די גדול, קצת יחסית קל לו לראות אותו כי הגוף שלו, האור שלו קצת משקף את האור המינימלי שיש פה, ואז הוא חוזר בעצמו ורץ במעלה המסדרון. אוקיי. אז מסתכל לך. אתם שומעים שוב את האזעקה. טינג, טינג, ואז קלינג, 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 ואתה במעלה המנהרה. אוקיי. סקאוט. רגע, האינשוף ממשיך להתקדם עוד טיפה כדי לראות מה קרה, גם באיטיות. גלגל פרספשן לקלו. קרול ממלמל כל מיני רעשים של... אם הוא היה... יש לו יתרון, נכון? למה? כי הוא אינשוף. כי הוא אינשוף. זה רק יש מעט ראייה. זה פרספשן, לא? Hearing and sight, hearing and sight, לגיטימי. סגור. יש לו פלוס של 3. עשרים ושתיים. הוא מסוגל לראות באמת את היצור הזה, משהו בו, משהו במבנה שלו נראה לו לא נכון, זאת אומרת זה לא נראה כמו אור, יש שם חלקים נעים ויותר מדי רגליים, והוא נעלם לו מאחורי הפינה. אוקיי, אני מתאר את זה לחבר'ה. להמשיך לחקור או שאתם רוצים ש... בוא נשאיר את המשך חקירות למחר. אוקיי, רגע, אחד מכם מזהה את הדבר הזה?
כאילו אני מתאר את זה הכי טוב שאני יכול, מישהו מזהה, אני מזהה, אני חושב... רגע, מה, רגע, אז מה בעצם שלי. אני אומר ש... שנייה. אם יש סיכוי ששירה עטה את זה בשד אופל, אני גם אגלגל. זה יהיה גלגול... שנייה, תנו לי לדבר. זה יהיה גלגול ארקנה, וקיירו יכול לגלגל ביתרון. יש. ערן, האם יש איזה קשר לשד אופל? כי אם כן אני אגלגל, אם לא, לא. לא. אז אני לא מגלגל. איזה יתרון מטורף. אני יכול גם לגלגל ארקנה? כן. אבורוס, אתה מגלגל ארקנה? אני יכול לגלגל? כן, זה מה שאמרתי, מי שרוצה. אה, אוקיי, סבבה, לא שמעתי. אני חוזר לישון. יש לך חלומות מוזרים על דברים בלילה. או. אז קרומר מדמן משהו וחוזר לישון. אוקיי, זה הרמז שאתה מקבל. זה מה שאתה מסוגל להרכיב, זה מת איזשהו, כנראה איזשהו יצור, יצור משוריין, יצור מעמקים. אתה חושב, תחשב על זה, אתה ראית את מה שהוא מתנפנף לו מהפה, לא בדיוק לסט אלא אוסף של זרועות, והיה לו זנב ומבנה מוארך וחלק מיועד מיועד לשחייה ולנוע דרך נוזלים, וזה בהחלט נראה לך כמו יצור לא מהמימד שלנו, מעבר לקוסמולוגיה הרגילה. אוקיי, אני מתאר את זה למי ששומע, וטוב, מעלים טנשן, מחזיר אותו אליי. תגיד לי רגע, אברוס. כן. אם אנחנו כבר ערים, אכפת לך אולי שנעשה איזשהו ניסוי קטן? בטח, למה לא? אתה רואה את האבן הזאת ואני מרים סתם איזושהי אבן מהקרקע. אתה יכול להגיד לאנשוף שלך רגע שאתה? לא, קח את האבן. עכשיו, מה שאני רוצה שתעשה, אני רוצה שתעלים את האנשוף שלך למישור שלו ואז תחזיר אותו. רוצה לראות האם האבן עוברת איתו, או שהיא נשארת כאן. יש לי הרגשה שסקול הולך לקבל אבן בראש, תוך כדי שהוא שחקר על הפעם. זה באמת מעניין, זאת אומרת, קיירו מחזיק את האבן, ואז קלו אני מניח שטס אליו, תופס אותה, ואז ככה חוזר בשיוט ומתיישב ככה לאברוס על הכתף, מתי מחכה מחזיק את האבן ברגל אחת. רגע, רגע, חכו שנייה. אתם לא רוצים לנסות לשכנע את האנשוף שינס, ולהחזיר איתו את האבן? רגע, מה? או שסתם ייעלם בלי להגיד לו שהוא צריך לשמור אותה. אוקיי, אפשר לנסות להגיד. אוקיי, אני כאילו אומר, אנשופי, לא יהיה קר. בוא תנסה להחזיק את האבן ולשמור עליה. אתה רואה אותו ככה... להביא אותה איתך לממד שלך. אתה רואה אותו ככה מחזיק את ה... מחזק את האחיזה שלו סביב האבן, ככה מכופף את הרגל תחתיו. הוא ככה מתעופף, ואבן נופל לך על הכתף ועל הרצפה. טוב, בסדר. קצת מאכזב, אבל לפחות עכשיו אני... Now we know. כן, בכל מקרה... כן, קיירו, אבל איפה... אוקיי. כן, שלחתי אותו למשימה קטנה, ואני מקווה יחזור בקרוב. ערן, כן. סקרול ממלמל משהו, והינשוף שלו מחזיק אבן גם, הוא עושה ככה, אבן נעלמת. זה ככה, הוא מופיע עם האבן. זה מיינר אילושן? זה אני מתאר לך. תראה, מי יכול לעשות את זה? אני לא נופל... אני לא חושב שאני נופל בזה. תזרוק אינטליג'נס נגד הדיסי שלו. כן, למה באמת כן. אבל אני ראיתי שזה לא אפשרי, ואני לא אידיוט. לא, אבל אולי יש לו קסם אחר כי הוא כהן. בסדר, לזרוק אינטליג'נס? כן, זה אינטליג'נס סייב מול ה... טוב. זה לא אמור להיות אינבסטיגיישן? זה... לא משנה, דיספשן 19.
כן. לא, זה אמור להיות נגד הדיסי שלך, וכן, הוא. רגע, מאיפה יש לך מיינר אילוז'ן? יש לי ספל למיינר אילוז'ן. אני לא רואה את זה בדף שלך. זה אומר שזה לא קיים. לא קיים! Know your character. Know your character. Anyway, אתם עושים עוד משהו או חוזרים לישון? אני מתחיל כבר... כן, שיר לא ישנה, ואני בגלל שאני כבר רוצה להתחיל שורט רסט ולהחזיר עצמי את הספלים, אם כבר קמתי, אז אני שומר שזה גם נחשב שורט. שחר, הפסקה של שעה באמצע לונג רסט גורמת לכך שאתה לא מקבל לונג רסט. נכון, חוץ משמירה, מה זאת אומרת? אפשר לשמור, אבל אם אתה עושה מנוחה קצרה ואירן מגדיר אותם כשני דברים שונים, זה לא פועל. אם אירן היה מגדיר אותם כ... דברים שכן חופפים, זה כן היה פה. אם אתה לוקח עכשיו, אם אתה לוקח עכשיו שורט רסט ואתה באמת עושה את זה שורט רסט, אז הלונג רסט מתחילה, שלך מתחילה מסוף השורט רסט. רגע, אבל שנייה, אני מנסה להבין, שמירה לא נחשב שורט רסט? לא. שמירה נחשב שמירה, זה חלק מהלונג רסט למען האמת. הבנתי, טוב, בסדר. אנחנו נוכל לקחת שעה התארגנות בארוחת בוקר בבוקר. טוב, בסדר. כזה... אני לא חייב להטיל את זה על הבוקר. אז מי שישן חוזר לישון. כן, בסדר, שיהיה, אני חוזר לישון, נו. שאר הלילה שלכם עובר ללא בעיה, כל מי שצריך לעלות דרגה 8, תעלו לדרגה 8. שיר עברה את ה-DC, אם אני לא טועה. 22 גלגלתי. ו... תחזירו את עצמכם כמו שצריכים להחזיר. אוקיי. ייי! סופר צ'ארג' בטרי! אוקיי, אז מייג' ארמור, ואני מחזיר לעצמי את הידידי הטוב, הטייני סרב. סקרול פותח מחברת וכותב לעצמו. עם שיר אוספת 72 נקודות פאורפוינט פר לילה. איקס. וואי שווה שיר מתפוצץ מעוטף אנרגיה. וואי שווה לסימן שלה, כמה איקס? 32, לא 40. כן, הוא לא אופטימלי לזה, אבל הוא עובד על זה. כן. זה לא יגיע לאופטימלי, אני רוצה סורסר 18. זה לא יגיע לאופטימלי. אוקיי. בבוקר, בבוקר אתם מרגישים את ה... בבוקר האלארמס פגים 1, 2, 3, 4, 5, ואז פוף! בוקר. טוב. ממש, איך הייתה השינה שלכם חברים? שלי הייתה נפלאה. איזו שינה? קרול ממלמן משהו שנשמע כמו רטינה של מישהו, אבל זה לא שלו. דרך אגב, ערן, משהו לגבי הלילה, הארבע שעות שלי עשיתי את הטרנס, וארבע שעות כתבתי קסם. רגע, אתה לא צריך שמונה שעות בשביל פולימורף? כן, אבל היה לנו גם שמונה שעות, עשינו לא רק מנוחה ארוכה אתמול, עשינו את זה מהצהריים. אז היה זה, סך הכל ספרת 14 שעות. נכון, ספרת 14. נכון, אמרתי שיש לך את כל הזמן הזה לקחת מה שאתה רוצה. אז בטוח היה שורט רסט איפשהו באמצע, לא מבין מה הוויכוח. כן. טוב. כנראה קרה עוד היה יכול לקחת. כן, לא משנה. זה פשוט... רגע, קיירו לא מטיל כבר הקס ל-24 שעות? כן. אז למה אתה מטיל את זה בערב לפני? לפעמים הקונסנטריישן נעלם. ובערב כבר לא נשארים לי ספל סלוטי. הוא עדיין יחסית מוגבל בזה. המטבע עדיין עובד? לא, אבל אני מחזיר פשוט, אני כאילו עכשיו עושה קסם. לא, לא, בעיקרון המג'יק מאוף לא אמור להיעלם מהמטבע, אם הוא משתמש באותו מטבע זה סבבה לגמרי. כן, פשוט משתמש באותו מטבע והמג'יק מאוף פשוט ממשיך. אברוס, תן לי רגע את המטבע שלך. שיר לוקחת סכין קצנה חורדת, חבר, קח, שלא תשכח אותו. אמרנו Magic Mouth, אמרנו Magic Mouth זה ריטואל ו... נכון? המג'יק מאוף כבר היה, כן. וטייניסר, לא, פשוט טייניסר מחזיק 8 שעות, אז צריך להטיל אותו מחדש.
כן, מג'יק מאוף זה אנטיל דיספל. כן, ומייג' ארמור הטלתי, הטלתי שתי קסמים עליו. השאלה היא, האם מג'יק מאוף כש... מה היה התנאי של המג'יק מאוף? הוא יתמח לדפוק על עצמו. כן. אוקיי, בסדר. מטבע דופק על עצמו. אם המטבע דופק על עצמו, בסדר. יואל חשב על זה כבר. אולי בטעות, אבל הוא חשב על זה. סבבה. התור הבא שאני אעשה את זה יהיה גליף אוף וורדינג עם פיירבול על עצמו, ואז תוכל לשלוח אותו שעושה מיפ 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 ואז מתפוצץ על מישהו. לא, גליף אוף וורדינג לא פעיל. אתה צריך לשים עליו רטריב ולעשות לו רטריב קונטינג'נסי שפועל לפי פעולה שהוא עושה ושהיא משגרת אותו ואת מי שמחזיק אותו לחדר עם גליף אוף וורדינג. בסדר, סויסייד גוטס, מה אתם עושים? אוקיי, אני אומר בוא נמשיך לאיזה כיוון? חסר לנו החלק, איך קוראים לכיוון הזה? המזרחי ומזרחי צפוני, נבדוק. נכון. אבל רגע, באזור ההוא היה איזה פלטת, אולי כדי לבדוק מה הולך. זה היה לפני 5 שעות. כן, זה כנראה כבר זז. תקשיב, הוא ברח ברגע שהוא שם לב שמישהו מתקרב. הוא בא באיזשהו ריין שוף. טוב, בסדר. אפשר לעקוב אחרי הקיבות, אתם יודעים. הן נשארות על הרצפה. זה גם נכון. אתם רוצים ללכת לראות אם אנחנו יכולים לגלות את הקיבות? בוא נראה. אוקיי. שמי שמוביל יגלגל סרווייבל. כן. שיר. יש לי פלוס אחד אם אתם רוצים. אבל נראה לי שלסקרול יש יותר. כי סקרול הוא כהן. ויש לו ויזדם. ויזדם, רול 20 קצת כבד לי, אז תתעזרו בסבלנות. אוקיי. רול בודק עכשיו את העקבות ככה. אוקיי, אז שגלגל סרווייבל. אני אמור להגיע למקום קודם, נכון? זה בסדר, פשוט על הדרך. אנחנו כבר יודעים מה הולך לקרות. אני מטיל על עצמי גייד קודם. אוקיי. אז כן, וגנגל עכשיו את הגייד גם. נייס. אוקיי, משום מה ההודעות שלי לא מופיעות בצ'אט. שנייה, אני נושא שוב. מאוד כבד היום, לא יודע למה. משום מה, צ'אט... אני חושב שפשוט ימי ראשון הם לא ימים טובים לרול 20. הצ'אט המשולב לא עובד טוב, אז... ימי ראשון הם לא טובים לאף. אני חושב פשוט יש עומס על הסרברים בימי ראשון. יכול להיות, אני יודע שהיי רולרס משחקים כרגע ומשחקים עוד איזה אחת. אוקיי, אתה רואה ב... באמת, הרצפה פה היא לא ישרה ולא בדיוק קשיחה, היא קצת רטובה, קצת מלאה אופש וגידולים שונים, ומה שאתה רואה באמת זה תביעות רגליים, אבל זה פחות או יותר, זה כנראה תביעות רגליים, מה שאתה רואה זה פשוט שני פסים כאלו יחסית דקים ומקבילים, אולי קצת עם זווית, פשוט ככה בכל מיני סידורים כאלו ומתקדמים לכיוון צפון. כמו צפה שזז על חול, כזה טק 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 כאלה? לא, זה יותר כמו שתי אצבעות. אוקיי, צפון, יש לי צפון מזרח וצפון נורא. לכיוון הזה. אוקיי, אז אני עוקב אחריו. אוקיי, אנחנו... בוא נראה. בדרך לפה התביעות נהיות יותר ויותר עמוקות, האדמה נהיית יותר ויותר רכה, ואתה יכול באמת לראות שזה... באמת פשוט שתי אצבעות שמחוברות לאיזשהו זרוע שקצת שוקעת פנימה, אתה רואה מין שתי פסים עם גולה קטנה ומחברת ביניהם, וזה ממשיך אל תוך המפרץ הקטן שמצאתם פה. ותודה לסנוסין שאיתנו פה ועשה לי פלו לערוץ, זה מאוד נחמד. אתה רואה שזה פחות ככה... כמו קריטיקל רול באפליקציה.
אז זה ממשיך ככה לתוך המפרץ, לכאן, ואז לתוך הנהר ונעלם בתוך המים. Purified all river. אני חושב שזה... אני חושב ש... Purify river זה מיתל. זה וויש, אתה הבא שולף וויש, פיורפיי דה ריבר. טוב, בסדר, ניסינו. בואו נחזור. מה, צריכים לראות למעלה, בדקנו את החלק התחתון. אני מתחיל לעשות ריצ'ואל לפלוטינג דיסק. אוקיי. ומסתכל על החלקים. כן, באמת אנחנו יכולים להמשיך כאן בנהר. כן, יאללה, אברוס, גם אתה, אנחנו צריכים את הרכבת שלנו. כן, אני, אתם רואים אותו כזה בא, מוציא את הספר מהתיק כזה, פותח על הרצפה. טוב, בוא נראה. איך זה היה? זה היה ככה... כל תוך כדי שעושה את הריצ'ואל שלו, מתקן את הסימנים בחול של אברוס כזה, לא, פה יש צ'ופצ'יק נוסף, ו... אוקיי, תסתדרו בזוגות, ולאן אתם הולכים? הוא מימיק, הוא מתיק דברים, אין לו בעיה, לא, זה קצר מדי. היי, היי, לכל השף סגנון משלו. כן, כן. שיר מתרחקת כדי לא לגרום לפיצוץ אנרגיה עם הריצ'ואלים. בואו לא נעמוד קרוב למעגלים שלכם. אוקיי, אני פשוט מתרחקת כאן, אני לא רוצה לדרוך על המים. אתה מסתכל כזה, ואתה רואים כזה ניצוצות כזה מהיד שלו, הוא כזה, לא, הכל בשלדו. בזמן שהם עושים ריצ'ואל, אני מבזבז one day rations להכיל את העכברים שלי. לאברוס יש temporary hit points? לא. אז יכול שאתה... לא, כנראה שכחנו למחוק את ההייד. יכול שאתה לא מודכן עם ה... לא התכנת את המקס HP. ההייד נעלם, חבר'ה. אלא אם אתם רוצים שם... כן, אני עם 42 חיים. מה הבעיה? כן, הייד חדש. אני רואה 54 מתוך 39. מוזר. אני אסתכל על הטוקן שלך, אולי... אה, סליחה! נראה לי מוגזם. סליחה, זה היה שיר עם 54 מ-39. כן, מה שניתם לי? למה שלך 54 מ-39? רשמתי, ארמור הופג את הישרמה 3. אה, אוקיי. ממש שלחתי את הספל וכתבתי רמה 3 בנוסף לזה שכתוב בספל שהוא קאסט לבל פרי. זה אומר שיש לכם טוקנים דומים אחד יותר מזה לשני. אני לא מציג שום אייפ, כי זה בזבוז לחשים בינתיים. אוקיי, לאן אתם הולכים? טוב רגע, בוא נסתדר. קיירו, אתה איתי? כן, אני איתך, אברוס. אתם לא חייבים אותם את המשפט. אני על הדיסק האחרון לבד? אני ממלמל, זה שנראה לי הכי נורמלי. אז שיר תקוע על הדיסק האחרון לבד. לא, מה שקורה ככה, סקרון סוחב את הדיסק שלו, שאברוס יושב עליו עם קיירו, ואז שיר על הדיסק של אברוס. לבד. אוקיי, המרחב שיש לך. לאן אתם הולכים? This is so stupid. יאללה, מי מוביל? מזרחה, אמרנו. סקרול מוביל, אבל מזרחה צפונה זה המקום היחיד שנשאר לנו לבדוק. אז מזרחה ובהר? מזרחה צפונה? כן, מזרחה וצפונה. אלה האזורים שנשארו לנו לבדוק. כאילו, לשם, וכל מה שמעל החץ הזה. כן, נשאר לנו לבדוק. נשאר לכם לבדוק מה שאתם רוצים לבדוק, אתם יכולים לעשות דוח החוצה אם אתם רוצים. אוקיי. לא נראה לי מצאנו מספיק לשונות. לא, מצאנו מספיק לשונות. רגע, מי המוביל כאן בעצם? מי הראשון? סקרול. מגילה הראשון. סקרול היחיד שיכול תנועה. סקרול היחיד שיכול לזוז. זהו. סקרול, 5 פיט אחריו יהיה את הדיסק שלו. עם תך ועם אברוס? מאחורי אברוס יש את שיר. ביום העצמאות אצלי בקיפוץ יש לונה פארק, יחס פשוט, ואחד מהדברים שיש שם כבר שנים מאז שאני זוכר זה משהו שהם קוראים לו רכבת העמק, שזה תכלס טרקטור שגורר עגלות מאוד לא מאוזנות, אחת אחרי השנייה, כל אחד גורר את השנייה, וכל מה שהדבר הזה מתניע אתה שומע כזה קלינג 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 שכולם ככה מושכים אחד את השני, זה מה שזה מזכיר לי. כן, אנחנו לגמרי רכבת. כן, רגע, אני אעזיז את עצמי. קיירו?
כן, אני זוז ביחד עם אברוס כל פעם. כן, אני מחכה לסקול שיזוז. אני ממש צריך לקנות ברום אוף פליינג. אולי שתשתמשו בחצים כדי להזיז את הדמות, אז יהיה לכם תקל לעקוב אחד אחרי השני. Just saying. לא, אין בעיה לעקוב. הנה, רצינו צפונה. אוקיי, אז אתם רואים שאתם ממשיכים מזרחה, יש יציאות מהנהר כלפי צפון, והוא ממשיך להתעכל כלפי דרום. אני אומר בואו נמשיך להתעכל עם... רגע, סקרול, בדקתי את האחים מזרחה, הדבר היחיד שיש שם מערה קטנה שעולה למעלה, לא יכלתי לבדוק כי זה היה מעבר לנהר. עוד פעם, עוד פעם, מה בדקת? הלכתי עד הסוף מזרחה, כאילו מקודם, מתוך המערה, וראיתי שיש מערה קטנה כלפי מעלה, לא יותר משהו. אפשר גם לנסות לעלות פה, אם אתה רוצה. כן, אבל... אני אומר, בוא נסגור את הפינה מזרחה, ואז נעלה עם... נחזור אם נצטרך. טוב. אוקיי, אבל את הדרום לא בדקת אולי, נכון? זה סקרול חושב את זה, אבל בגלל שכל הרכבת עושה מה שסקרול עושה, אז הוא לא באמת דמוקרטי. כן, שחר, בדקנו את כל הדרום. מה שנשאר זה מפלצת שאנחנו עדיין לא מצאנו כדי לספר למיינד פלייר עליה. מיינד פלייר. עוד שזה מוזר, כי אני הייתי בטוח שמי שאנחנו מחפשים הוא הכי דרומית שיהיה. רגע, זה פלייר, זה כזה הגיוני. נכון. מה? מיינד פלייר. פלייר ולא פלייר. אין לי מושג למה אתה כבר אומר את זה. הייתי בטוח, סקרול, אולי יש משהו מערה קטנה צמוד לנער? לא, פה היינו, פה יצאנו מקודם. פה יצאנו, יש את המעבר למעלה, לא? כן, אני יצאתי מפה. זה מערה בפנים הטרוגלודיטים הגדולים. לא יודע, אני לא בטוח שהיינו הכי דרומית שאפשר, אני לא בטוח שהיינו כאן. אני יצאתי מכאן כדי לראות את הכניסה הזו. פה, לא היינו עדיין. כל כך כבד היום ה-120. רגע. אתם רוצים ששנייה מישהו יצא לבדוק? כן, לתוך המים. אני אשלח שנייה את האנשוף לראות אם זה למטה, כדי לראות האם זה באמת אזור שהיינו, כדי לבדוק. כן, כן. תצמדו לסקול, אל תשכחו. כן. לא, פה. אתה רוצה לבדוק כאן. אני רוצה לבדוק כאן עוד למטה, שאנחנו בסדר, גם לשם וגם... תשלח את האנשוף, אנחנו נחכה פה, שתחזיר את האנשוף, אני אשלח את האנשוף פה למעלה. אוקיי, שיר בינתיים אומרת לכם, לא יפה... שיר אומרת לכם, לא יפה שאתם מפקפקים בזיכרון שלי. אני מצטער. שיר, זה לא שאנחנו לא לוקחים אותך ברצינות, אנחנו פשוט... על מה אתה מדבר? אתה לא לוקח אותי ברצינות אף פעם. טוב. אבל עדיין, אולי עדיף לבדוק שוב, את לא חושבת? תמיד טוב לבדוק עוד פעם, מי יודע מה קרה מאז שהייתם בפעם. כן, היינו שם. תגידו, נראה לכם יש פה דברים מעניינים מתחת לכל המים המטונפים? אולי אפשר למצוא משהו חשוב, משהו יקר? שווה לבדוק את זה. רגע. אני משגר את האנשוף חזרה. אוקיי. טוב, למטה, איפה שהקלטתי היום. אני יכול עכשיו ללכת למטה בכיוון הנהר. מישהו מכם מדבר שפת גנבים? רק צל. לא. צל. הייתי צריך לבקש ממנה שלמד את סקרול. כמה זמן המגפיים מחזיקים? 4 שעות. אברוס שולח את הינשוף שלו במורד המערה, והוא ממשיך. ועוברת דקה, הוא עדיין ממשיך, ועוברת עוד דקה, הוא עדיין ממשיך, והוא רואה שהמנהרה מתחילה לשאוף יותר ויותר למטה, ואני צריך קצת להתקל ימינה, וזה עדיין ממשיך. 5 דקות, עוד 5 דקות, אנחנו כבר ב-20 דקות. לא, רגע, שנייה, סקרול, זה נראה שהיינשפיר עדיין לא חזר משם. נראה לי שלא היינו שם. בסדר, אבל אני לא... אתם רואים את אברוס, אתם רואים את אברוס פשוט ככה יושב על הדיסק של דיסק שלו, פשוט ככה מתרכז עם העיניים שלו סגורות, או פתוחות עם לבן בעיניים, פשוט ככה מביט לתוך המידל דיסטנס, ועוברות דקות ארוכות, ועד ש... אם שמוכן לא יתהפך לו על השכם, פשוט ככה מתנער מזה, עושה... ואני שוב, פוף, מופיע לידו. טוב, יאללה. אז כולם ירדנו. זה נראה שזה המשך של הנהר, אני לא רואה כדאי.
משהו שם. אחרי חמש דקות שאברוס עושה את זה, אני פשוט נוחת, כי חבל לי על הזמן של המגפיים. ביבשה, או בבוץ. אני רוצה שאברוס יגלגל אינטליגנציה. אוקיי. שש. זה מה שאתה מקבל, שש. טוב, תראו, אני רואה שאין שוב של אברוס הרבה זמן, אז כנראה שיש שם משהו שעדיין לא ראינו, לא? אתה מוזמן לבנות סירה? אני סומכת עליך קיירו? אני מאמינה שאתה תצליח לבנות סירה? אני בינתיים ממשיך לחקור את האזור. הנחל הבוצי הזה ממשיך... שירה, את מדברת כאילו הזאת ששולטת כאן עלה. שחר, תן לי לא לדבר. רן? כן. הנחל ממשיך דרום-מזרחה? הנחל ממשיך דרום-מזרח, ואז מתעכל לכיוון דרום ולמטה. מבחינה גיאוגרפית, אני זהה שזה יוצא באיזה ביצה איפשהו בהמשך של המפה. אם אברוס חלק את כל מה שהוא ראה, גלגל אינטליגנציה. הסייף שלך הוא כמו הרגיל? כן, אני... אז אם איך שראית נהרות מתנהגים, כמו למשל בקומה 3, נהר שהוביל לנמל הגלגלות, סיכוי סביר שזה מוביל לחלק אחר במבוך. אוקיי. בסדר, אני מתחיל לזוז צפונה וגורר איתי את שאר הקבוצה. כן. שיר עומדת מוכנה לקרב על הדיסק. ערן, אמרנו עברו איזה אזור ה-20 דקות, כמה? כן. אוקיי, יש לנו עוד 40. דיסק מחזיק שם. אני פשוט אומר שזה כאילו הנער ממשיך, נראה שזה ממשיך לא מעט זמן, אז שווה לנו יותר לבדוק כרגע למעלה, ואחר כך אם נצטרך באמת נמשיך בנהר. אוקיי, אוקיי. ושירה... כן, שירה עדיין יושבת על הדיסק של אברוס, היא לא רואה סיבה. הדיסק הוא 10 פיט דיאמטר, נכון? לא, הוא 5 פיט דיאמטר, מה? שום סיכוי. הוא 10 פיט מהרצפה. אין סיכוי שהוא רק 5 פיט. שלח את הספל וזהו, מישהו מכם. אני אשלח, דיסק. Three feet in diameter. אוקיי, 3 feet above the ground. אוקיי, אין לו שום בעיה, הוא פשוט עובר דרך המנהרה הזאת בלי בעיות. אוקיי, ובכל מקרה כשאנחנו בדרך אני אומר, שיר, את מתנהגת כאילו את זאת ששולטת כאן בכסף, כשאת מציעה לי לבנות סירה. אתה רצית להמשיך, זה בעיה שלך אם אין לך את הכלים. כשאתם מגיעים לחדר הזה, דבר ראשון הוא מסריח. וקל ומהר לראות למה הוא מסריח, פשוט... יש פה, כל החדר מכוסה בסליים, כשנכנסים כבר איפה שאתם עומדים, הרצפה קצת מתחילה לרדת כלפי מטה, כל החדר הזה נמצא קצת נמוך יותר מהמנהרה שבו הייתם, והוא מכוסה בסליים, פשוט מה שדחפתם את היד לתוך הנהר והוצאתם משהו שאינו מים, כל הרצפה מכוסה בזה. יש פה כמה וכמה גופות צפות בחומר הזה, תצטרכו להתקרב יותר כדי להבין מה הם, וזה כרגע. I will sense if they are undead. Go ahead and sense. I will sense it. Okay, okay. שיר בחינה כבר אלדריץ' בלסטי מרואה את הגופות זזות. אתה לא מזהה על מתים. שים פיטו סביב. אוקיי. שיר בחינה, הרגל שלו! לא, אין פה על מתים. אוקיי. סקרול מרחף טיפ טיפה יותר גבוה, כי לא אמרנו ללכת על זה. כל הכבוד. כן, ערן, שיר עברתי למכינה למקרה והם זזים, היא אומרת על הבחור הזה, הרגל שלו! וזה יורה עליו כעד את דריץ' בלאסט לרגל שלו.
את כל הכבוד שיר, מעיפה לו את הכף רגל, היא מתנפצת על הקיר, והוא משאיר ככה, הוא קצת ככה מתחיל להסתובב בתוך הסלעים. אז הם לא באמת זזו, טעות שלי. אוקיי, אברוס, תן את זה, לא מתקרב לשיר ודופק לסטירה כזה דנוזר בראש, אתה לא יכול באמת להתקרב אליה, כי אברוס, אתה יכול לקפל את זה כמו סנאי, כאשר אתם עומדים שם בתוך החדר, מרחפים בתוך החדר ורבים אחד עם השני, אני חושב שקיירו הראשון ששם לב לזה שמשהו זז בתוך הסליים באזור הזה, ואז אוקיי, המים מפנים קצת דרך הנוזל וחוזר, ואז אתה רואה איזשהו משהו לבנבן חלקלק יוצא החוצה, איזשהו גוף, ואז ככה סנפיר ועוד סנפיר ועוד סנפיר, ואז מה שנראה כמו עין ועוד עין ועוד עין, והיצור הזה, היצור הזה מתגלה לפניכם. איזה לתאר חמודה! והוא פשוט ככה, הוא מסתכל, פשוט ככה קם ומסתכל לכיוון שלכם. אני רוצה שכל אחד יעשה intelligence saving throw. אוהו, בוא נראה כמה אני מקבל מינוס אחד. אוקיי, 19. הראה לי לבזכיר את השיר, התגובה הראשונה של שיר הייתה איזה לטעה חמודה. מגילה? אוקיי. מה שכולכם רואים פה זה באמת מה שנראה כמו לטאה עם כל מיני זרועות תמנון, עם פה מלא שיניים ושלוש שיניים ככה בטור, מזכיר לכם איזושהי אבן שאולי ראיתם בעבר, והוא כשכת ככה מסתכל כמוכם, הוא מתחיל ככה אפילו קצת לרחף מעל המים, ואז אברוס קולט שהוא קצת, כשכת ככה מסתכלים קצת הצידה, אז אפשר לראות דרך ההולוגרמה והוא קצת שקוף, ואז הוא פשוט ככה, אתם מרגישים אותו בראש יותר מאשר שומעים אותו, כשפשוט אומר לכם, מי אתם ומה אתם עושים פה? אני עולה בגובה עם הנעליים פשוט. נראה שהוא ככה, העין העליונה, עוקבת אחריך כשהשאר ממשיכות ככה לעקוב אחרי מי ש... אני כזה לוחש לקיירו, קיירו זה אשליים. טוב, טוב שעשית את זה, קיבלתי להטיל עליו כל זמן. שיר אומרת, היי, אני שיר ואני גלדיאטורית. שיר כבר עונה לו בראש, אני שיר ואני גלדיאטורית, ובאתי למצוא דברים מגניבים. אני מבטיח לך שיש מספיק דברים מגניבים גם בקומה שמתחת. אתם מוזמנים להמשיך דרומה. אנחנו באנו גם למצוא את המטרה לרעידות, את מה שגורם לרעידות האדמה מעלינו. אני שמח לבשר לכם שזה לא אני, ואני גם הרגשתי את הרעידות האלו מגיעות מהקומות התחתיות יותר של המבוך. האם אני מאמין לו? גלגל אינסייט. רגע, אתה החבר של האיש עם הראש של עצמנון שאיך קראתם לו? אילתי? הוא נשמע אמין? קרובי משפחה. כן, ערן, שירות רגע. האם שיר אומרת את זה בקול רם? לא, כן. האם היא חושבת את זה בקול רם? היא חושבת את זה, תגיד את זה בראש שלה. אתה חבר, כאילו. שנייה, בוא נראה אם הטלפתיה שלו מאפשרת לו באמת ככה גם לקרוא חזרה, או שפשוט משדר. כן. לא אמרו שזה one way. He uses a telepathy. כן. what is your greatest desire? זה כל אחד יכתוב את זה בצ'אט. בדיסקורד או ברול 20. טוב, שלי זה ידוע. אבל כששיר אומרת את זה, כמו כשהיא חושבת את זה, באמת את רואה שהוא ככה, הוא מסתובב ever so slightly לכיוונך, ואת רואה, את גם אפשר לראות עליו, על הפרצוף החייזרי הזה קצת דיסדיין, והוא משדר חזרה האיליסידים, היצורים הדוחים האלו, נתקלתי בהם בעבר ואני שמח, אני שמח שאין כאלו קרוב אליי כרגע. יש אחד קומה למעלה ששאל שלומך.
שאל לשלומי. כן, אמר לי, אמר לי להגיד לו מה המצב שלך, ואני רואה שאתה בריא, אז אני אגיד לו שאתה, שאתה בסדר גמור. אני אשמח אם לא תגידי שום דבר. אני אשמח אם לא תגידי דבר לאיליסידים, לי חבל לבזבז את הכוח שלי עליהם. ואז ככה הוא מסתכל באמת, מסתכל על קיירו ישירות ואומר, אם אתה רוצה להמשיך לחפש את מה שאתה רוצה, אז מומלץ לך גם להמשיך דרומה. מה אתה מסתיר כאן אם אתה מנסה לסלח את כולנו מכאן? אני לא מסתיר פה כלום, פשוט זה המקום שלי, אני לא אוהב פולשים לא רצויים, ובאמת שאין לי כוח להרפתקנים. בראש של סקרול יש תמונה של קן, ועל הקן הוא דוגר עליה, העברה. פשוט יושב על הקן ושומר עליה, זה נראה לו הגיוני. אוקיי. סקרול חושב אם הוא יודע מה הבריח את האנשי דג. מה אתה יודע על אנשי הדג? אנשי הדג ברחו מאיזה מפלצת ונכנסו כאילו גל של דחיפות, כל אחד נדחף על ידי משהו אחר. היה את הקטע הזה. אז הוא, אם הוא יודע מה דחף את אנשי הדג שהתחילו את כל הדחיפה הזאת למעלה. אני לא בטוח שאני זוכר למה אתה מתכוון. רגע, הטין אמר שאנשי הדג נדחפו על ידי הקובלודואידים, שאין נדחפו על ידי מפלצת יותר גדולה, שהיא נדחפה על ידי משהו אחר. יש איזה אפקט דומינו של איזה מפלצת שלא הייתה באזור, שפשוט דוחפת את כולם. זה נראה לך מתאים מאוד לפחות מפלצת גדולה שמטילה עימה. באמת אתם יכולים להרגיש ש... זה כמו שאם מישהו שאתם מכירים יותר, איזשהו בן אנוש כלשהו מדבר איתכם בטלפתיה כמו שדורבש עשה, הוא עדיין יחסית האנושי, זה מרגיש כמו לשים את הדלת שלכם בבריכת מים חמימים פושרים כאלו. כשהיצור הזה מדבר אליכם זה מרגיש כמו לצלול לתוך מים קרים. שאלה אחת, סקרול מזהה את הייצור הזה בכלל? גלגל ארקנה. אני יכול גם? כן, וכן זה תקף. מעולה. קדם את היום עם הגלגולים. איפה אברוס שיציל את זה עם 27? אברוס כרגע בפאניקה. ערן, כששיר אומרת לו שהיא לא תספר שום דבר לאיליטידים, אני צריך לזרוק לך דיספצ'ן, אני מניח? כן. בחיסרון. למה שתספר לייצור? כי הוא אמר לי, כי הוא שאל אותי על זה ישירו, ספציפי. כן, אבל הדבר הזה הוא אלפא פרדיטור, והוא הרבה יותר מאיים מהאליסיד. בחיסרון כי הוא... בחיסרון כי הוא תכלס קורא את המוח שלך. רגע, סגרת לי את הדף במקום להיכנס אליו. כן, זה גם ככה נמוך. יצא לי. 13. האינטנסיט שלו נמוך מספיק? אז אתם לא בטוחים לגבי מה זה בדיוק, חוץ מזה שזה באמת נראה לא מה... לא מפה. החזקנו אבן של ייצור כזה, נכון? זה מאוד מזכיר לך את האבן, היא הסידור, אותו דבר, וגם כשהוא דיבר אליכם, זה הרגיש, כשהוא דיבר אליך, זה הרגיש אותו הדבר. אז אם הוא קרוב משפחה של האבן, אני לא רוצה לעשות שום דבר עם בנושא איתו, ואני מתחיל לזוז. ביי לתא החמודה. מה, סקרול, אין אתה זז? מה זה? זה גורר את כולכם איתו. אז רגע, אתה אומר שהדרך לקומה הבאה היא בהמשך הנהר? אני שואל אותו. אם אתם רוצים להמשיך לקומה הנמוכה יותר, אתם צריכים להמשיך עם הנהר, זה אכן נכון. אוקיי, אז אנחנו רק ברשותך נחזיר משהו לחבר שלנו למעלה צפונה, שהוא ביקש. מה זאת אומרת ברשותו אנחנו? הוא פשוט ככה ממשיך להסתכל עליך. טוב, יאללה, סקרול, בוא נביא את הפטריות לבחור ונלך. אוקיי, ערן, אני נכנס לנחל, עושה את כל הדרך
שעשינו עד הכניסה של הנחל ועולה כלפי, ישר כלפי הפטריות. אתם רוצים לרדת חזרה דרומה אל הנחל ואז ללכת עם הנחל למעלה עד הכניסה? כן. צפונה, למטה, כי לא צפונה, למטה, מערבה, צפונה. כן. למטה, מערבה, צפונה. במקום שנעשה את זה במקטעים, כי ה-120 ממש לא ידידותי. כן, כן. כאילו לכאן, לאורך הנהר, עד איפה שנפגשנו באוקור. אוקיי, באמת משהו פה מתנהג מוזר. אוקיי. ז'יפ. אחרי שאנחנו יוצאים מהזווח שלו, זה כזה הייצור שהיינו אמורים להרוג. אף אחד לא שלח לנו אותו בתור מטרה ואנחנו מזהינו אותו בתור דבר שצריך לחסל. זה כזה ייצור שאני לא הולך להיכנס איתו לקומבט אם אני לא חייב. כשאתם עוברים פה אז אתם, קיירו לפחות מבחין מאחורה בכוך מה שנראה כמו סירה הפוכה בתוך איזושהי גומחה קטנה בנהר. אוקיי, אני אומר לכם את זה, למרות... כן, אני אומר לכם את זה, אני רואה שם סירה, בואו נבדוק אותה רגע. כן, שיר שלחת מייג' הנד לנסות להפוך אותה. אני לא חושב שמייג' הנד מספיק חזק בשביל זה. כבד מייג' הנד. מייג' הנד לא מספיק חזק. שיר פשוט לא יודעת את זה. לא, לא, שיר יודעת את זה, היא עדיין תלך לנסות. אם זה 5 קילו ומעלה, מייג' הנד לא יעשה כלום. אז לא, מייג' הנד לא מספיק חזק בשביל להרים את זה. אתם רואים שהספינה הפוכה גם לתוך איזשהו מפרץ קטן פחות או יותר מכאן, מכאן כבר יש יותר אדמה ובוץ מאשר נוזלים ועדיין הכל מכוסה בסליים ואת מישהו הולך באמת להפוך אותה בעצמו? כן, שיר לא תצליח את זה בלי האחרים. סקרול מנסה להפוך את זה. אני מנסה לעזור לו, אבל עם המטה, כאילו, כדי שאם זה... אז דבר שאתה רואה שאתה מתקרב, דבר שאתה רואה שאתה מתקרב זה שהסירה יש בה כמה חורים, והעץ שלו לא בדיוק מלא. אתם יכולים להרים את זה לדיסק שלי, אני אתקן את זה בדרך למעלה? סקרול בוחן את זה, אבל לא נוגע בזה. יש לי רעיון, שיר מסתכל לדרך החורים כלפי מטה. את רואה בוץ וסליים. אני מנסה להפוך את הסירה אבל עם המטה, לא לגעת בזה עם היד. גלגל כוח בחיסרון. כן, זה ממש לא התנאים הטובים שלך בשביל לעשות את זה. כן, כן. סקרול, פתח רגע את ה... זה נוציא איזה קרובר. סקרול שולף קרובר. או, הנה. קיירו, זה. רגע, אני רוצה קודם את הגלגול של קיירו. כן, אתה חושב לך, אתה תוקע את המטה, אין לך באמת נקודת משען, הכל פה בוץ וסליים, זה כזה... אתה מוצא לך יותר שוקע בתוך הבוץ. אוקיי. כן, לא, לא. קרול תופס את קיירו מהקרן ופשוט מרים אותו מבוץ. מה אתה עושה? תוריד אותי, קרול. בואו, קיירו, לעמוד במקום, לפני שאתה צריך לראות את כל העולם, אני אנקה אותך. תכלס, זה מעניין איך זה מרגיש, כי תכלס הוא תופס לך בגולגולת, אבל בחלק שהוא סוג של מוטציה של המבנה האנושי, אז זה לא בדיוק לתפוס בקולר או משהו, או בחגורה. זה מעץ גבוה על הגולגולת, זה משהו שכנראה דומה למגרנה. זה כנראה לא נעים. אני בכל מקרה לא אוהב את זה ואני ממש עוצר בעצמי מלהטיל עליו הולדמן. היי, קיירו, לעמוד למקום. ואז מלא כאלה. מה אתם עושים? פשוט ידית... אני פשוט מסתכל על שיר בזמו. לא להתלכלך. טוב. חבר'ה, בואו ננסה להפוך את הסירה הזאת. מה שאני עושה זה אני... שנייה אחת. אני שם את הפורטבול הול בנקודה הזאת. ופשוט פותח, ואז אני משתמש בפורטבול הול בעצם לעשות מין פליפ. איפה אתה שם את זה? בדיוק בנקודה הירוקה. אוקיי. איזה נקודה ירוקה? במפה יש נקודה ירוקה שציירתי. אה, פה? כן. ואז פשוט... זה התחל ירוק הירוק. לא, אני רואה, זה בסדר. אני... כן. ואז אני פשוט משתמש במשקל שלו שהוא יתהפך לתוך הפורטבול הול. אתה יודע כמה בוץ ישפך לתוך הפורטבול הול, נכון?
בסדר, אחר כך אני אפתח את הפורטל בתקרה ואני אשפוך את הכל החוצה. אוקיי, אני אגיד לך גם, אני אגיד לך גם שהסירה היא בערך באורך של 10 פיט, זה ידרוש את כל הפורטל הול ריק כדי שכן תוכל להיכנס לפנים. אוקיי, אז אני לא אעשה את זה, אני פשוט נעמד בצד אחד ועושה לשיר כאילו שתדחוף, אני עושה משקל נגד. כן, אז מנדינג, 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 מנדינג. איך שיר עושה מנדינג? היא מתקרבת לסירה, היא מחפשת אבנים וחפצים צמחיים, מבקשת חתיכות בפטריות, מניחה קרוב לחורים ומטילה מנדינג על חור ועל חור ועל חור. אתה פשוט ככה מניחה פטריה איפה שיש חורים כדי שזה יתקן? כן, וסוגרת את זה עם מנדינג. יש את הקטע עם הפייסבוק עם האטריות שאנשים שמים אפוקסי? לא מכיר? לא מכיר? לא. הם שמים אטריות, שופכים אפוקסי ואז מתחילים לתקן דברים שיש שם חורים, כל מיני דברים. אוקיי. אז זה מה שהיא עושה, היא דוחסת פטריה ועושה מנדינג. אז פשוט ככה מניחה פטריה ככה מועכת את הפנימה ואז ככה פליק פליק פליק, ואז אתם רואים שהפטריה באמת הופכת להיות סוג של חלק מהתחתית של ה... של הסירה, ויש פחות עץ, ואז קצת כתמים לבנים אדומים חומים, ואז עוד עץ, וכתמים לבנים אדומים חומים, ואז ככה נשנת את זה קצת, ולא רואה עוד, אני מניח שזה קצת פרסט דיג'טיישן כדי לנקות את הבוט שלו בפנים, ואז ככה מנדנת אותו קצת, בודק שזה מחזיק, וכן, נראה שזה מחזיק. טוב, אז בוא נזכור לחזור לכאן אחרי שנפיל את הפטריות אצל הבחור, ונלך. כמה זמן עבר עם אנדינג? דקה, שתיים. כן, אז עכשיו אנחנו צריכים את הסירה הזאת בכלל. בסדר, יש לנו שניים והסירה לא שוקלת, בדיוק. סבבה, ואז אפשר לשבת על הסירה, אברוס על החלק הקדמי. כן. ואז שיחה קיירו במרכז ובסוף. ואז זה מחזיק. טוב, אז... אבל יכולנו פשוט להיות על הדיסקיות וזהו, לא מהיינו שוכרים את הסירה? כדי שיהיה לנו דרך לחזור למטה בנהר, בינתיים שיר מתחילה לקשור את הסירה לדיסקים, ואחרי שהם מסיימים להטיל, שיחזיק חזק. כי אם הדרך תהיה יותר מ-20 דקות, תהיה יותר משעה, אז אנחנו לא רוצים ליפול לתוך הנהר. בדיוק. בית, מי ששם את הסירה כנראה לא חשב שיהיה לנו דיסקים. כן. כנראה. חוץ מזה, אנחנו זזים עם הזרם, אז למה להתאמץ? כן. מקסימום מזמנים, מביאים למטבע הקטן להפוך למנוע בתחתית של הסירה. אוקיי, ערן, אנחנו ממשיכים לעלות במעלה הזרם. אוקיי, תמשיכו לעלות, אני מסדר פה משהו. עם הסירה, ערן, כי ממש קשרנו אותה לדיסקים. סבבה, הסירה היא כרגע חלק מהמפה, אני לא יכול להזיז אותה. כן, אבל בעיקרון היא איתנו. למה הסקרול הוא הזה שמזיז אותנו והוא לא נמצא איתנו? כי לסקול הרולטמנט היא תפוע והוא לא זז. ערן, בבקשה? אוקיי, רגע. ניסית לרפרש, לחבות להליק ולדפדפן? כן, גם. לא, זה כנראה מה שהיה לי כל הזמן. הוא לגי, מאוד. כן, הקללה שלי עברה ליואל. כנראה. לא יודע, לא קריטיקל היט שאתה חוטף יעברו אליי, זה בסדר. לא, זה היה ספציפית לדירק, זה בסדר. זה מדהים באמת, שזה באמת היה ספציפית לדירק. כן. זה כזה בגלל שדירק התחכם ועשה לעצמו דרגת מבט.
סקול, אתה חוצר באוויר וכאלה. אני, כן, ואני מסמן לכם. מה יש שם? מסמן. רגע. אני אמור להיות איתכם על הזה, אנחנו כולם עובדים ביחד. איפה הלכתם? אני זה אחורה. כן, כן. אז אנחנו מאחוריך אמורים להיות. כן, אז אני מניח שמה שאתם רואים זה פשוט עוד ראש חוף כזה עם כל מיני אוהלים ומבנים קטנים, לינטוז, דברים שבנויים מעץ פשוט ואור, והמון המון אנשי דג שככה מסתובבים שם. זו התחלה של מערה בגובה של 30 פיט, יש פה מה שנראה באמת כמו כמה עשרות אנשי דג, והרצפה מכוסה בסליים ובוץ ועצמות. וזהו. למי מתחתם? יש לי רעיון נפלא. שיר אומר לכם, בוא נעמיד פנים שאנחנו להקה ומתחילה לשיר ונרקוד על הסירה. אולי הפרופורמה זה יצליח. יש סיכוי שזה יצליח עם כמה שזה שוטי. הרבה יותר קל להעמיד פנים שאנחנו רוחות רפאים על סירה מרחפת. סקרול, סקרול זה הקטע שלך לעשות. רגע, סקרול, לא אמרנו שהם לא חכמים? אברו, סקיירו, אולי אני אטיל חשיכה ואז הם לא יראו אותה. לא, אבל רגע, סקרול לא יראה לאיפה הוא הולך. אפשר לחבר את סקרול, עם מייג' הנד אני יכולה להצביע לו לאזור ואז הוא יעוף לאיפה שצריך. מה אתם חושבים? הוא לא יראה. אני גם יכול ללחוש לו לאן לזה. כן, אבל הוא יעוף לכיוון הנכון, אם נשים את המייג' הנד שתמשוך אותו לכיוון הנכון. אני גם יש לי מייג' הנד, אולי נוכל לדחוף אותו ביחד. כן. לא יודע, אני חושב שכבר עדיף לפוצץ אותם וזהו, אבל... הם לא עשו לך שום דבר רע. כן, תפסו לרצוח את כולה. הקודמים היה מגיע להם כי הם לא... מתי בפה מכונות כזה מאנשי דג ידידותים? האמת, אתה נפגשת איתם עם דירק. אתה נפגשת וכאילו יחד עם דירק למעלה. אתה. לא אנחנו. אתה. שחר, אתה רואה את סקרול מרים את המקור ומנסים לבחר מתי הוא שמע על דגים דג מקום. אני לא זוכרת הרבה אנשי דג בשדופל. כן, אין לנו כלבים חמודים. כלבי צייד שלא עוצרים אף פעם. תקשיבו, אנחנו יכולים פשוט להתקדם, הם יתקפו אותנו, נתקוף חזרה, זהו. טוב. יאללה. אוקיי. אז אני ממשיך להתקדם. אוקיי, אנחנו אחריך. כן, שיר תעשה בינתיים... שיר תהיה מוכנה עם מיימר אילוז'ן של קולות של רוחות, ברגע שהיא רואה שמתחילים להסתכל עליהם בצורה מוזרה. איזה שפות הם מדברים? אמוריה. זרקו לצ'אט. רגע, אני שומע. בסדר, אתם יכולים לזרוק את זה לצ'אט, לא? languages? לא, אני פשוט כותב. קלסטיאל קומן, אלוויש אנדר קומן. אוקיי. זה עניין של זמן. אז אברוס ושיר מזהים את המלמולים שהם מתחילים לממל לכיוונכם, כי זה באנדר קומן, ומתחילים ככה, תשמע מין כאלה קרקורים הלוך ושוב של ככה, מה זה? מי זה? פשוט ככה מרימים ככה חניתות וחכות ורשתות וככה מסתכלים עליכם ככה זה אוכל? זה לא אוכל? זה הוא? זה לא הוא? צריך לאכול אותם? השיר הזה עושה מיינר אילוז'ן של לא אוכל, מסוכן לדבר איתם, עדיף לעזוב בשקט. מה זה המיינר אילוז'ן הזה? טקסט, כתוב, מיינר אילוז'ן של טקסט, באוויר, באנדר קומון, לכיוונם. גליפרסוויישן בחיסרון, כי זה ממש מוזר. אוקיי, קרול בינתיים מטיל את הלחש הזה של הרעש. 23 ערן? הם תורים ככה, אתם ממלבלים אחד לשני, ואז די כולם ככה מסתכלים לכיוון של הבחורצ'י כזה פה, ככה... כתוב לא לאכול אותם, זאת אומרת שצריך לא אוכלים אותם, נכון? לא אוכלים אותם, וככה הוא מסתכל עליהם, ואז הלחם, ואז ככה עליהם, אני מניח שלא אוכלים אותם, זה לא אוכל, אז כתוב לא אוכל, אז הוא לא אוכל אותם. ככה, ממלאים אחד לשני ככה במין קרקור כזה, ו... ודאי ככה שאתה... זה על זה,
עוקבים אחריהם ככה, מחזיקים את החניתות שלהם, את הרשתות שלהם. אני רוצה ששיר תגלגל אינסייט. זה נפלא, אני אפחות עם בונוס בזה. סקרול מחכה את הקולות שלהם בלא לאכול, עם קצת יותר מוגבר, עם קצת הרבה יותר ווליום. את מסוגלת להבחין שבאמת יש שם כמה, מה שתראה כמו אנשי דג בוגרים, איזה איש דג אחד או שניים טיפה רמים יותר, ועוד איזה כמה קטנים מכנראה ילדים, והם כולם רועדים, נראים חיוורים אפילו בשביל אנשי דג, ובעיקרון לא נראים כמו חבר'ה שמרגישים טוב. חבר'ה, משהו מאוד מפחיד אותם. מי שרוצה לעזור להם? את רוצה לפנות אליהם? לשאול מה? למה הם פה? אני שואלת אם מישהו רוצה לעזור. לא, אין לנו זמן לעזור לכל ילדה שצריכה בובה ולכל דג שצריך דג לאכול. סקרול מעניין בהסכמה ל... רגע, אבל מה דעתו של אברוס? רגע, סקרול מעניין להסכמה של קיירו, אבל הוא זז לכיוון הדגים וקורא את כולכם איתו. רגע, חבר'ה, טוב, שיר אומרת להם, שלום חברים, כשאתם מתקרבים, אז אתם רואים שהם קצת זזים אחורה, קצת בחשש, והבחור שכזה פה מתקרב יותר. אנחנו לא רואים את הפינג. אתם לא רואים תנועה של יצורים? לא, אני חושב שזה זז. כן, אבל אתה אמרת הבחור שכזה פה ולא ראינו פינג. כן, זה שזז. הבחור שכזה, שהוא נראה קצת נחשב יותר, יש לו קצת יותר שיניים סביב הצוואר ולבוש קצת פחות מרופט, אבל גם כולם ככה נראים לא מרגישים כל כך טוב, והוא פשוט ככה פונה אליכם, אתם לא אוכל, אתם מביאים אוכל, אתם שייכים אליו, ככה, הוא מכוון את החנית שלו בזהירות לכיוון סקרול, ואתה עושה משהו בזמן הזה? כן, אני מטיל לחש. מה אתה מטיל? רגע, היה לי זה איפשהו שנייה? איפה קריאט פוד אנד ווטר שאני? קריאט פוד אנד ווטר הוא מטיל, כנראה. אני רוצה שתטיל קונסנטריישן. קונסנטריישן? כן. באדוונטג'? לא. יש לך וורקסטר? יש לי וורקסטר. אז כן, ביתרון. כן, שום בעיה. פשוט ככה, הוא תוקע בך את החנית שלו, זה it pokes, אבל זה לא ממש פסיקי של למשוך דם, אפילו לגרום את נזק, אבל פשוט ככה, הוא בודק אם אתה מגיב לזה. לא מקווה, מה? אני מדיום ארור גם ככה, אז כן. הוא תכלס בודק אם אתה מגיב לזה שעושים לך פוק, אם אתה משנה את ההתנהגות שלך או משהו, וכשהוא רואה שאתה מטיל לחש, אז ככה, גם הוא לוקח רגע צעד אחורה. שיר בינתיים עושה לו עם המייג'נד, נו נו נו. איזה לבל זה קריט ווטר? קריט פוד אנד ווטר? זה 2 או 3? אני בודק. פשוט הכל מאוד מאוד כבד לי, לא יודע. רמה 3, לשלוח את הטקסט של הלחש? זה לא ברשימה שלך כרגע. עכשיו זה כן. פשוט לא חלפתי לחשים בכלל, מאז שעליתי שני לבר. ואנחנו לא אוכלים באזור, אז זה הגיוני. טוב, אני מטיל את זה. אז אני לא צריך לכתוב. לא יודע, לי עדיין יש פדרשת. כן, אבל לי אין... לא יודע אם לכם מילה. אין לי רוסים. יש לנו כמעט 100 רשת צוותי. אוקיי, אז create food and water creates 45 pounds of food and 30 gallons of water on the ground or in containers. תאר לי זה, איך זה נראה? זה נראה כמו... זה נראה כמו שקים, אוקיי? כמו שק חיטה, אלה. שקים על שקים על שקים של
תירס, אורז, חיטה, שיבולת, שואל. זה בשביל לבשל. הוא פשוט קינקו, הוא ציפור, הם לא, הם אוכלים גרעינים, אבל כמויות של חיטה ואורז ודברים כאלה. אז פשוט ככה מופיע לפניהם, כלום ככה, אתה שומע גל של הו, הו, ועובר בכולם, וחלק נדחפים קדימה, אתה רואה כמה מהילדים הקטנים ככה נדחפים קדימה כדי לבחון את זה? מישהו אומר משהו? שיר תרים מהמיינג'לנד קצת מהזה לכיוון הילדים, כי הם ילדים, ותגיד, הנה, קחו חמודים, באנדרקום. המבוגרים יותר ככה מזיזים את הילדים הצידה וניגשים לראות את הדבר הזה בעצמם, ואחד ככה לוקח משית היד של הפנימה, יד ככה מלאה קוראים ככה, מוסיף איזה חופן גדול של אורז וזה, ואז בפה הענק שלנו משית ככה פוער את הפה, זורק איזה, מכניס את הפנימה. שיר אומרת לו, תשאיר לילדים. סקוט ו... מסתכל עליהם, ואז... כולם ככה מסתכלים עליו לראות אם משהו קורה, ועובר איזה דקה כשלא קורה כלום, ואז הם מתנפלים על זה. טוב, קרול, כל הכבוד, אפשר עכשיו להמשיך? כן, בואו נמשיך, אלן, יש לנו עוד משימות כמה חשובות לעשות, נראה לי. יש לנו עוד משהו שאנחנו רוצים? אתם הולכים שם? אוקיי. אני מחכה שהמולה תיפסק. אז אתה רואה ככה, אנשים ככה מתנפלים על זה, ובינתיים ככה הבכיר יותר ככה מנסה לחלק את זה שיהיה פחות או שווה בשווה, ושכולם יקבלו ושאף אחד לא ייקח אותם מדי, אבל תוך 10 דקות בערך, it's all gone. 50 קילו, כמה יצורים יש פה בערך? 20, 30 אולי. כן, זה חשוב, זה 15 יום. יש לי תנות בשביל לאחל את כולם. אני יכול להגיד גם לעשות את זה. מה אתם אומרים? בחירה שלך. אתה רוצה את הטיל, אתה לא רוצה, אל תטיל. What would scroll do? אם אנחנו עוזרים, תעזור כבר עד הסוף. במשך, אחרי 10 דקות רבע שעה הזה, אתם שומעים ככה מימורים של לא דוחה, לא מסריח, זה נחמד דווקא, אולי יש לו עוד, זה אוכל? יש לו עוד אוכל? סקול מטיל את זה עוד פעם, אבל הפעם הוא עושה להם אצבע ועוצר אותם במקום כזה. סטופ. אז אתה צריך לעשות סטופ לפני שעשית את זה. אתה, אז אתה ככה, כולם ככה, הם רגע מלפני לתפוס את זה, כשאתה עושה להם ככה, ואז ככה הם עוצרים ככה, פחות סנטימטר מהסק. הוא עושה להם, תופס אחד, מעמיד אותו, ואז תופס את הבא אחריו, מעמיד אותו אחריו, עושה תור, פיזית. מזיז אותם לתור. כן, בינתיים שיר רואה את מה שהוא עושה, אומרת להם, כולם ליסט באנדר קומנט, כולם להסתדר בתור מסודר. אם אתם רוצים שהוא יעזור לכם. איפה המים הופיעו? המים הופיעו, את האמת? בטוח יש שם איזה חבית פה או משהו. רשום? בעל הזה, לא? השאלה אם אתה מכוון... רשום or in containers, within range. כן, אז פחות או יותר, אתה שומע גם קריאות של מאחורה כזה של מיכלים, בקבוקים, חביות ככה, פשוט מנהלות מים, ועדיין בערך איזה 15 גלון, פשוט ככה נשפחים על הרצפה. לא, הם נשפחים לתוך הסירה, זה מיכל. נכון. אוקיי, היא מתחילה לשקוע. לא, לא, היא על הדיסקים, והדיסקים לגמרי יכולים להרים את זה. היא על הדיסק. 500 קילו. אוקיי, בסדר. כן, היא שקורה על הדיסקים. אז אתם בלים בערך איזה חצי שעה, אתם רואים ככה, כל אחד ככה מגיע עם איזושהי קערה ולוקח קצת גרעינים ולוקחים מים, אתם מחלקים בערך איזה חצי שעה. סקול ממלמל בקול של קיירו, לקיירו, שורטרס, שורטרס, והוא מתחיל לטפל בדגים. בסוף... בסוף ה... שנייה, בסוף הבחור הגדול ככה בא וניגש אל מגילה ואומר לו, נניח בשפה שהוא לא מבין, אלא רק שיר ואברוס. שיר תתרגם לו. הוא אומר, תודה רבה, אדונים נכבדים, לא אוכל, אולי כדאי שתדברו עם נול גלופ. שיר מתרגמת לקבוצה ואז שואל אותו, מי זה נול גלופ ואיפה אפשר למצוא אותו?
נולגלופ הוא, הוא הכהן המנהיג שלנו, הוא פשוט ככה, הוא זז הצידה וכולם ככה זזים הצידה ומפנים לכם דרך למטה. סקול, הם לוקחים אותנו לכהן הגדול שלהם כדי שיוכלו להודות לנו. אולי הם ייתנו לנו מידע. סקול אומר קומן, כהן גדול, כהן גדול, אני כהן גדול, הוא כהן גדול, לא עושה אוכל. אבל אתה כהן גדול יותר, אבל בוא נלך לדבר איתו, אולי הוא יודע דברים. סקול הולך וחושב לעצמו, כל המטר וחצי כהן גדול. כן, כל הקורות האוזה האלו הם לא נורא גבוהים, אם אני זוכר נכון. לא, סקול הוא אולי מטר וחצי. כן, אבל גם אלו הם אנשי דג שבקושי עומדים צפוף, זקוף, הם לא יצורים גדולים, הם בערך מקום שלך. מה זה הגוש בשר הזה? זהו. או שאתה טוקל קטן מדי? כשאתם מגיעים לשם, השארתם את פול מאחור. כן, פול, כן? לא משאירים ינשוף. אתם נכנסים למערה, גם מערה של 30 פיט עם כמה כניסות. אתם רואים, יש פה באמת בחור כזה. אני אפילו אתן לכם את ההנדאוט המלא שלו, כדי שתראו אותו במלואו. הוא נהיה כאילו לבוש במחצלות טיפה יותר מפוארות, טיפה פחות מלוכלכות ומדונפות, יותר דברים קשורים להוסיף הצוואר, יש לו איזשהו מטה מוזר, והוא קורע לפני איזשהו פסל, הדבר הזה, ונראה שהוא ככה מחבר אליו דברים ומאתר אותו ומלטש אותו. יש גופות של מפלצות, סוגים שונים, ברחבי החדר, ומסריח פה ממש ממוות. כשאתם נכנסים לחדר הוא מעיף לכם מבט קצר ואז ממשיך ככה עם העבודה שלו. אני מזהה את הטוקן, את האייקון. גלגל ריליג'ן. אוי לא. אני קלריק בלי ריליג'ן. כן, למה ריליג'ן לא וויזדום? אתה יודע מה? יש באינספיריישן שלי על זה. לפי דעתי ריליג'ן צריך למבוסס וויזדום. אז... אוקיי. והשתמשתי באינספיריישן שלי. אתה לא מזהה את הפסל, אתה לא מזהה את האל, אבל זה בהחלט נראה כאילו הם סוגדים לדבר הזה. ומה שאתה מסוגל להבין זה שזה... זה... דבר שאנחנו רצפה פה מלוכלכת, זה באמת לא נראה כמו איזשהו מקדש ראוי, אבל זה נראה כמו איזשהו פסל מאבן, בלי ראש, שכנראה שבעבר היה איזה משהו דמוי אלף, אבל מישהו החליף את הידיים שלו בצוותות של טרוגלודית והוסיף לו כל מיני גפיים אחרות, מה שנראה כמו ידיים של בגבר, ויש לו שתי חרבות קצרות, לא נראות טוב, יוצאות לו החוצה מהחזה. הוא לובש חצאית של עובש ירוק, ובמקום ראש יש לו מנורה חלודה, ובתוך המנורה הזאתי, יש מה שנראה כמו אבן נראה קרקע בגודל אגרוף, וכל הדבר הזה נראה לך מאוד מאוד מוזר. לא אל שאתה מכיר, בבירור משהו שהם סוגדים לו, אבל אנשי דארג, לך תבין. האבן הזאת נראית יקרה. גלגל אינבסטיגיישן. רגע, לא זימנת את עוקץ אליך בבוקר? עדיין לא. אמרתי ניתן לו עוד קצת זמן, אבל עוד מעט... קול מסתכל על הפסל, מסתכל על שיר, ליטרלי מסתכל על שיר. כן, סקול. אין לך מושג מזה האבן הזאת. אתה שומע אותו שורק. אולי זה אמרלד. אי אפשר להתבלבל באלקטרי אנדריג' בלאס והוא מכוון על הפסל. מה? מה זה היה? סקול אומר לשיר, תעשי פה אנדריג' בלאס. כן. למה? סקול אומר, למה זאת אומרת? כי יש רק אל יחיד. לא, יש אלים, והאלים הנכונים הם אלים נכונים. אלים שהם לא אלים, זה עבודת אלילים וצריך להרוס.
כן, בוא נהרוג את כל אלה שעכשיו החלנו אותם. האם שיר עושה את זה? זה כהן של מישהי עושה משימות שלה באופן אישי והכהנת הגדולה הביאה לסוף. אז כן. גלגלו אין אישית. תורה. למה? למה? כי זה כהן של האלה שלי, ושיר ממש ראתה אותה וקיבלה לי לברכה דרך הכהנת הגדולה, אז היא תקשיב לו. אין בעיה. כאילו. לפחות קיירו יכול לחסל את כל מי שפה. לא, דווקא עכשיו אני הולך לברוח ושכם תמות על ידי השטויות שאתם עושים. למען האמת, אני מסוגל... אני מסוגל להבין לגמרי, אני מסוגל להבין לגמרי למה שיר פשוט תעשה זה, כי סקרול הוא כהן של האלה שלה, האימא שלה, אז אם הוא אומר משהו, כנראה שהוא יודע למה מתכוון. נכון. וסקרול הוא פנאטי של כהן דת, אז... כן, וכנראה ששיר עוד לא... זה כבר שלוש פעמים. כנראה ש... כי לא סמנתי את הדמות ואני מגלגל בדבס על זה. כנראה ששיר עוד לא חיברה בין הפנאטיות של סקרול לזה שאולי יש דברים שלא צריך לעשות. תקשיב, שיר לא יודעת שלא לבר חוץ מקרבות גלדיאטורים. לראות על מה שזה הגיוני. להרוג מישהו זה הגיוני בקרבות גלדיאטורים. להרוס משהו זה הגיוני. מזל ש... זה תפיסת העולם שלה. מזל של כל... מזל שכל הקורטורס לא גלגלו גבוה. וכולנו, אני מזכיר, עדיין לא סירה שקשורה לדיסקים שהולכת מאחורי סקרול. אז... אף אחד ממש הוא יורד. קיירו רואה את האנרגיה מתחילה להסתבר ביד של שיר כשהיא עושה את זה. מה הוא עושה? וואי, אני יכול לעצור את כל החרה הזה עכשיו, אם אני רוצה. אתה יכול בהחלט לנסות. אוו. מה קיירו עושה? כן, האמת אני לא יכול לעצור את זה. כן, האמת אני לא יכול לעצור את זה, אבל בכל מקרה, גם אם אני אעצור אותה... אתה זוכר את הסיד, את ה... wisdom save של שיר, ושיש לך עוד מונסטר שאתה מדבר עליו כל רגע? אתה יכול לעצור. אני יודע, אבל גם... זהו, ואני לא רוצה, כי גם אני אעשה את זה, אז הוא יעשה איזושהי שטות, ואתם גם ככה הדרך שלי לצאת משם. זה אין לי כל כך מה. אבל הוא יכול לעצור את זה. נכון. השאלה, האם קיירו ייקח עכשיו 30 נשמות עם פיירבול? השאלה אם קיירו ייקח עכשיו 30 נשמות וישמח את הבחור שלו או לא. אני... וואו, איזה בחירות מפגרות יש לי לעלות. אני בדרך כלל זורק קובייה בשביל. אוקיי, בסדר. אני זורק קוף 100. אם זה... אני כזה בטוח שאולי נצליח להוציא מהדפוק הזה מידע, משהו. לא, זה מה שבאתי לעשות, אבל... גם לאברוס, גם לאברוס יש הזדמנות לעצור את זה. נכון. אלא אם כן סקרול יעשה משהו. למה יש לי סקריה על הכף? שאלות. אני אעשה הולד אקשן לפיירבול לכיוון ההוא, במידה והם יתחילו להצטער עלינו. אוקיי. סקרול? יואל? אתה שומע? יואל. אני די יודע שבין שיר לקרם די מתפוח פה, אז הוא זז שני פתחו, איפה ש... כן, כן, יואל, אנחנו עוקבים אחריך, אנחנו עדיין על הבואות. כן, אתה מוביל פה. הבואות איפשהו תקועה שם את הילד, כן? לא, היא באורך של 5 ובאורך של 10, אתם יכולים לקחה לנווט את הפנימה אם אתם רוצים. כן, אבל השאלה היא, האם ביטלת את ה... לא, הסירה אני מתייחס אליה כאילו תקועה באחד המעברים. אבל היא יכולה לעבור. היא יכולה לעבור. ואם שיר תשב עליה, היא בהחלט תכוון אותה בין הקירות. אם התעקשתם להביא אותה, אז היא יכולה לעבור. בסדר, לא, אני לא מעביר אותה, אני משאיר אותה באחד הקירות, פשוט אין לי סירה לשים פה יסירה. אז איפה הסירה? תעשה פינג לפחות, לאיפה היא תקועה? אנחנו יכולים להתייחס לאיפה שסירה שאתם רוצים שתהיה.
תבחר, יואל, אתה הזזת אותה. הנה. פה יש מחסום בגודל של סירה מלאה במים. אוקיי. לא לגמרי מלאה, לקחו ממנה. כן, אבל זה עדיין סירה שתקועה במעבר. אוקיי. לפחות יש לצורך לבוא לפה ויעבור. אוקיי. סקול ינסה למנוע מהמון הזוהם להגן על הכהנים. כהן הפתטי שלו. האם אברוס מנסה לעשות משהו כדי לעצור את זה? כן. שיר! אתה חבר! אוקיי. אין לזה סייב או משהו? יש לזה סייב, אבל זרוק את הלחש. השאלה אם אתה מוכן לעשות סייב או לא. זה השאלה, האם אתה סומך עליי וזה אתה מקבל את הכסף או שאתה זה? אתה רוצה, אתה יכול להטיל דיספשן ואני אטיל אינסייט? סבבה. או. איפה זה? מה? לא הבנתי, מה הקטע עם האחרון? נו, האם אני ווילינג או לא ללחש שלו? האם שיר מבינה שהוא עוצר אותה או עוזר לה? שנייה. היא באמצע הטלת לחש. כן. טוב, אתה צריך גבוה. נופ. זרוק את הלחש. אז איזה סייב? זרוק את הלחש. 15. איזה סייב? זה וויזדום? וויזדום. איי, טוב, מקווה שפלוס אחד מספיק. לא נראה לי. שירי עכבר. שירי עכבר. פולימורף עכבר? כן. כן, אני שנייה, אני אשלוף את הסטאט, אני אוסיף את הסטאטים לדמות שלי שאני אוכל לשנות את זה. הם לא יודעים מה קורה, מבחינתם הכל סבבה. אז מה שיר עושה? שירי עכבר... אני לא מצא את הסטאטים של העכבר. לא, יש לי עוד סייב? בטוב, לא? אה, יש לי עוד סייב כאילו? מה? לא נראה לי. בסוף התור... בפולימורף נראה שלא. לא. אוקיי. לא, אין סייב. זהו, זה שעה. איך כותבים את המילה עכבר כדי שאני אמצא את הסטאטים? רט. אין עכבר. רט. לא מאוס, אוקיי. סבבה. אוקיי, אז רט זה על אחד ה-HP. שיר, תלך לפסל ותמשך אותו. היא צריכה... אוקיי. בתור רט, כן. אני מגלגל תקיפה של רט. רגע, זה אמור להיות עם פלוס הפרופישנסי בונוס, נכון? זה פרופישנסי בונוס בבית? לא, זה נטורל וויפן של הרץ, השאלה היא לא, זה בלי כי זה של הרץ, נכון, זה בלי, זה לא דרואיד. אז פשוט ככה, אתם רואים את השומר הצפוני ככה, מסתכל ככה, ומה אתה חושב שהוא רואה, זה, הוא שומע את ה... לא זאת אומרת, מסתכל ורואה שבמקום האסימרית אומר, יש שם עכבר, הוא פשוט ככה רץ ולתוך הגוש אבן שהוא הרגל של הפסל. לא זאת אומרת, מסתכל עליכם, מסתכל על העכבר, אתם מנסים להבין מה קורה פה. אתם רוצים להמשיך ביוזמה או שאתם רוצים לחופשי? אני כאילו, אני בזה שלי הייתי מנסה להגיד לקיים אותך לתפוס אותו. כאילו, אני מנסה, הייתי רוצה שקיירו יתפוס את העכבר או משהו ונגרור את כולם החוצה מפה בלי קרב. רגע, שאלה, זה אומר שאני כבר בזבזתי את הסלוט אחד, נכון? מה? בתורך הסלוט יתבזבז. אם תורך יגיע, תבזבז הסלוט. אם התור שלך מגיע, אבל. כן, הוא הגיע. טוב, אני מושך את סקרול משם ואני אומר סקרול, בוא נזוז מכאן. ואני פשוט מושך אותו איתי חוצה משם. סקרול ממלמל לך משהו שזה נשמע כמו אוסף עבר, נשמע עוד כמו... אתה נורא מקוטע. כן, אני... אגב, אם אתה חושב שאני לגלגל את זה גרפל, כן? סיכוי שתצליח. טוב, תקשיבו, אני שתי אינטליג'נס בתור עכבר אס וארבע קריזמה, אני לא באמת חושב ששיר עכשיו מסוגלת להבין שהיא צריכה לבוא איתכם. כל מה ששיר יודעת כרגע,
מה ששיר יודעת כרגע זה שמישהו שמאוד חשוב לה ושהיא מעריכה אמר לה להרוס את הפסל, אז זה מה שהיא מנסה לעשות. כן, זה הכל. אין לה בראש, אין לה רץ מספיק אינטליגנציה בשביל לדעת משהו אחר. סקרול ינסה לא לזוז, הוא מתנגד. אז רגע, שנייה, אז אוקיי, קודם כל בוא נגלגל אקרובטיק, נכון? או אתלטיק? אם אתה נסה, אם אתה נסה באמת להכריח אותו לנוע בניגוד לסנו, זה אתלטיקס, וסקרול מגלגל אקרובטיקס או אתלטיקס. דווקא לא רע, למינוס אחד. קרול? אוקיי, מעולה, אז אני גורר אותו את ה-15 פיט שאני יכול, ורגע, ואם אני עושה בתור... זה היה אקשן שלי, נכון? זה האקשן שלך. לא יכול לבזבז. טוב, אז אני פשוט גורר אותו 15 פיט, שזה מה שאני יכול, עד ל... 3 משבצות, נכון? זה עד לאיפה שהדג הזה קל. הדג עומד לך בדרך הדרך. אתה לא יכול לעמוד עליו. בסדר, אז אני כאן וסקרול צריך להיות כאן. רגע. כן, פשוט ככה תופס אותך בכנף. זה גלגל לפוס? הוא גלגל, זה הגלגול. הצליח. זה הגלגול. אז פשוט ככה תופס, הוא תופס לך בכנף, אתה מנסה להשתחרר ממנו, אבל הוא מחזיק חזק מדי, פשוט גורר אותך איתו. אני אומר סקרול, סקרול, תרגע, זה עכשיו לא הזמן. אוקיי. עשה לי טובה גלגל... שכנוע. שכנוע, יאללה. איך הגענו לקרב בינינו? וכל זה קורה כשהם עוד לא שמו לב שאתם נוסעים להיות עינים. אוקיי, סקרול מתיישב, שם ידיים על ה... ככה כאילו, והוא נראה כועס. מה נותנים לה לתקוף? אני רציתי להשמיד אל. ועל הדרך להרוג את כל אלה שהחלתי. ואני בצו 8 אנשים. צו הרגיל. טוב, אברוס, לא? כן, אני אנסה לתפוס את העכבר. או, אז זה יהיה קשה. אז... לא, לא נראה לי שיש לעכבר סייב מספיק גבוה. אתלטיקס, אקרובטיקס. זה אקרובט... זה אתלטיקס. מול כנראה אקרובטיקס. אם אני רואה את העכבר סונג, אני אטיל עליו קול דמיינג. העכבר ראש בורח ממך. כן, העכבר ראש כאילו מקפץ לך, קופץ לך על היד, ואז קופץ חזרה על הפסל, ואז... אתה לא תוכל להטיל עליו טוב לדעת, כי לא עשית... קורצה נראה. אני לא רואה את זה חשיבות ל... על העכבר ראש? אוקיי. כן. טוב, אז אני אטיל וויזדם סייב בשביל העכבר. אוי, זה מצחיק אם הוא יצליח. לא. למה אתה עושה לי 14? אני מישהו עכבר ראש יש 1 HP. 1. אתה פשוט אוכל דרך הארמור. כועס על קיירו שהוא לא נתן לו להרוס זה, והוא מאוד מאוכזב משיר שלא הצליחה לתקוף אפילו פעם אחת והפכה לעכבר בעצמה. אז... שיר תקפה, פעם אחת. אתם רואים ככה את האנשי דג של לידכם, ליד קיירו וסקול ככה נרתעים קצת, כאילו מה לכל אחד אתה עושה שם, ואז השומרים של הכהן ככה מכוונים את החנותות שלהם ולא בטוחים בדיוק על מה. אני ממשיך לגרול. כשפשוט מעכבר ראש כזה פוף מופיע שיר, והם כולם ככה מסתכלים עליכם, מה זה? באתם לעזור או לא? אני צועק את זה. רגע, אל תתקפי את זה. הוא ויתר, לא צריך לתקוף את זה. טוב, בסדר. אז שיר אומרת לכהן, עזרנו לאנשים שלך בקודם, באנדרקוין, ואמרו לנו לבוא לדבר איתך. ואני רץ לתפוס את קרול. אני אשמח אם תעשו... אני רץ לתפוס את קרול ולגרור אותו. אני אשמח אם תעזרו לי לבנות את האל החדש, קלאבו! הוא ככה מצביע ברוב רושם על הפסל. מי זה האל קלאבו? מה הוא מסמל? קלאבו הוא האל שהציל אותנו מהמפלצת התת-ימית. קראתי במילה. קרול צועק לכיוונם. כופר! כופר טיפש! אני משתיק את קרול.
אני פשוט לוקח את המקור. לא, אני פשוט מחזיק לו את המקור. המקור שלו גדול מדי, אתה רוצה לתפוס את המקור, זה מבין כזה ככה. אני, אוקיי. זה כזה ככה, אני גורר אותך חור ואני נוחש לך. אני לא רואה את הרוצה שנהרוג את כל האנשים דאגה נחמדים עליה לפני שהאכלנו אותם, נכון? אתה סוחד באיומים כל על אנשי הדאג. כן, כן, כן. חיים הוא מרגיש כזה פלינק כזה קטן בבייג'ן בצוואר, אומרת, ושהיא אומרת לו, תירגע, והיא חוזרת לזה. אז כן, אז רגע, ומה הוא עושה חוץ מלהביס את המפלצת הזו? הוא יעזור לנו, הוא שומע ככה, תושם ככה את המלמולים המרוצים בחוץ וככה מצפיע. הרי עזרתם כבר לאנשים שלי, בואו תעזרו לי גם, נבנה את קלאבו מחדש, הוא יציל אותנו ממפלצת התת ימית. רגע, אבל סקרון הוא כהן והוא יכול להטיל את הקסם הזה, ואם אתה גם כהן, למה אתה לא יכול להטיל את הקסם לאחר כולם? איזה קסם? שמייצר אוכל. אני לא מכיר את הקסם הזה. סקרון, אתה יכול להגיד לו איך הקסם? לא, לא. לא, קרול לא פנוי כרגע לדבר. I'm sorry, the number you have dialed is unavailable at the moment. אגב, קרול נמצא כרגע לפחות קצת. שנייה, אילם, שנייה. שחר, קיירו תופס את המקור, ואביאנדר תופס את סקרול כאילו? לא אביאנדר, אברוס תופס את סקרול, ולקיירו יש מייג'נט שעושה לו ככה בצוואר מהקור המתקר. זה יותר שקיירו פשוט מחזיק לך את היד בצורה שעדיין לא צריך להשתחרר ממנה, והוא תוך כדי זה מנסה למנוע ממך לדבר על זה שהוא מושך אותך משם ומנסה לסגור לך את המקור. כן, ואברוס עוזר לי לדחוף אותך אחורה. כן. אז כרגע אתה כבר כאן, לידי, ואברוס תהיה גם אותה לידי, אתה עוזר לי. מה קורה עם הסירה והדיסקיות בזמן הזה? אמורים לעקוב אחרי סקרול ואברוס, אמורים גם לעקוב אוטומטית, כי כל אחד זה דיסק אחר. היא קשורה לשני דיסקים, הם צריכים לזוז בתיאום כדי לא להרוס את הסירה. רגע, אז מה קורה אם הם לא בתיאום? אז אם כל אחד מנסה לזוז לכיוון אחר? לא, זה תלוי כמה כוח הדיסק יכול להפעיל. הדיסק יכול להרים 500 פאונד. לא, אבל כוח לצד. רוב הסיכויים, או הסירה תישבר, או החבלים יקרעו. איזה חבלים? שהדיסק יהיה חלש מדי בשביל לזוז. איזה חבלים? לצד. אמרתי, הסירה קשורה בחבלים לדיסק, הדיסקים הרים את הסירה, וחבלים מחזקים את זה. אין שום סיבה שזה ייכשל, זאת אומרת, הם תכלס, אם אתם פשוט דוחפים דבר הזה דרכם, אז הם יפנו לכם את הדרך כי זה מוזר וקסום. כן, לא, אבל מה שאנחנו אומרים... אברוס וסקרול הולכים לכיוונים הפוכים. כן, והדיסקים אתם... אז הדיסק, על איזה דיסק נמצאת הסירה? שתיהם, חוב מקדימה אחת ואחורה. כי הם היו, כי אחד היה על הסירה וסקרול משך אותה, כאילו, שיהיה מוחזק על שניים. אני חושב שהם פשוט לא יזוזו. הם לא יזוזו פשוט, אוקיי, זה אחר. אני חושב שהם פשוט לא יזוזו, כי הדיסק הזאתי, זה דבר יחסית פשוט, ואם הוא נתקע משהו, הוא פשוט עוצר. טוב, יואל, בעיקרון אתה צריך, זה שני גרפלים שונים עליך, זה כמו שדוב יכול לתפוס את הגרפלים עליך, גרפל יד שנייה בין שניים שונים. אוקיי, אז אני רוצה שסקרול לגלגל, אוקיי, הוא מצליח להשתחרר, לא, זה צריך את אתלטיקס, קיירו. כן, עכשיו שעבר עושה גם. לא, אתה צריך לגלגל אתלטיקס, לא אקרובטיק. אני צריך שקיירו יגלגל אתלטיקס, לא אקרובטיקס. באמת? כן. אבל הוא זה שמנסה, אוקיי. כי אתה היוזם. הבנתי. אוקיי, אבל הוא מנסה להשתחרר ממני, לא אני ממנו. נכון, אתה עדיין יוזם של לכן הוא מגלגל אקרובטיקס ואתה מגלגל אתלטיקס. לא, צודק. ואני רוצה שסקרול יגלגל עוד פעם אקרובטיקס. רגע, הוא יכול באקשן אחד להשתחרר משנינו? לא, אבל אני מניח שהראשון זה אתה, כי אתה היוזם הראשון, אז הוא קודם ככה מנסה להשתחרר ממך, אבל בכלל אברוס גלגל? לא, אברוס עדיין לא גלגל בהתחלת הדגרפל הראשון. נכון, אז זהו, אז אברוס מנסה לגלגל לתפוס אותו ולא מצליח לתפוס אותו כי סקרול מתחמק ממנו. אז מה סקרול עושה? סקרול תופס את אברוס ומעיף אותו על קיירו. קרטי. אבל שנייה, אני מנסה בזמן הזה שיר הפשיחה להתעלם ואומרת לו רגע, אבל שנייה. אין שלך את הלחש.
שנייה, אירן, אני רוצה רק לוודא מה, כי הוא, גרול יכול בכל אקשן שלו להתחמק רק מגרפל אחד, נכון? העניין הוא שאיך שזה עובד, זה שכשאתה החזקת אותו, בתורו הוא משתמש באקשן שלו כדי להשתחרר ממך, זה ה-19 מול 12. נו. 21 מול 12, ואז אברוס בא כדי לתפוס אותו, וזה היה 6 מול 16, וזה קורא מתחמק ממנו. לא, אברוס כבר תפס אותו קודם, לא? לא, לא, הוא לא, הוא לא. למה לא, אבל אמרנו ש... אבל הוא לא, אבל הוא לא. בשביל שדברים יפנו מכני צריך לעקוב אחרי המכני. כן. אברוס אני מאוד מוכר. חשבתי כדי שזה יהיה כאילו תקפה. לא, אני מוכר ממך. השאלה היא מה סקרול מנסה לעשות. שנייה, חכה רגע. מה סקרול מנסה לעשות? אז הוא די ככה, השאלה היא דרך איפה, כי יש פה בתים ואבן ודגים וסירה מרחפת באמצע הדרך. אני חושב שדרך שלו זה לזחול. סקרול תופס את אברוס וזורק אותו על קיירו. זה קצת יותר מדי, אבל אתה יכול ככה... זה קצת יותר מדי, אבל אתה יכול ככה לנוף עיניו. אוקיי, אז... סקרול יעשה את הפעולה מאוד פשוטה, הוא פשוט עולה 20 פיט למעלה והולך לכיוון הפסל. אז יש לך 10 פיט קדימה. אוקיי, אז נגיד ואתה פה? מעל הדגים? כן. מה שיר עושה? שיר שואל אותו, אז למה אתה לא מבקש את הלחש הזה בעת? הוא יכול להבין לך לחשים, לא? עוד לא סיימתי לבנות את האל, אולי תעזרו לבנות את האל? הוא ככה רוקע במטה שלו וככה אומר קלאבו, והשני אחרים כזה טק-טק קלאבו. ומה אנחנו נקבל בתמורה? שיר שואלת אותו. כי תראה, מקודם קיבלתי את הראש הגדול, אז היא מראה לו את הראש שלה, אבל את זה השגתי לבד. הביאו לי גם דברים אחרים בתור פרסים, יש לי את הכלבים שלי אבל הם נשארו במקום אחר. מה אתה תביא לי? שנייה, מה תביא לאחרים? אני אתן לכם את הערכתי הנצחית ובהתאם למה שתביאו לי, אם יש חומרים טובים תוכלו לקחת מה שישאר. אתה רוצה להגיד שאנחנו נביא לך דברים וניקח את ה... שוב? זה לא משתלם לי כל כך. אמרת שאנחנו נביא לכם דברים וניקח את השאריות ממה שאנחנו הבאנו. זה לא נראה לי הגיוני. הוא מצביע עלייך ככה באצבע מאשימה. האם אתם סוכנים של המפלצת התת-ימית? ובתגובה לזה השמורים שלו כזה ככה מכוונים לכיוונך את החניתות שלהם. רגע, איזה מפלצת תת-ימית? זאתי שלקחה את המערה שלנו. איזו? הוא ככה, הוא מתחיל ככה לתאר ככה, היא גדולה וחלקלקה ומשתלטת לאנשים על המוח. המערה? המפלצת. יש לה סלפירים, יש לה סלפירים ועיניים. תקשיב, ראיתי לטאה גדולה ויפה, אבל לא ראיתי משהו שמשתלט על המוח. אולי לא... שיר לא מודעת לזה שעשו לה אפקט כל של המוח, נכון? אני חושב שהיא נכשלה בסייב. כן, אבל לא, היא נכשלה בסייב כדי לזכות את האשליה. אבל לא השתלטו עליה, דיברו איתה. כן, זה הטלפתיה. כן. אף אחד לא ישתלט לי פה על המוח, אני לא יודעת על מה אתה מדבר. יש לנו את האה הגדולה היפה וזהו, זה הדבר היחיד שראיתי בדרך. אם אתם יודעים... יש גם את הבחור עם השני הראשים ואת האלכימאי למעלה. אם אתם יודעים באמת מה טוב, תוכלו לעזרו לנו לבנות את האל שלנו. אני יכול בינתיים להתקרב? רגע, ובזמן שאתה מתקרב אני מנסה להגיד קרול, אולי פשוט תשכנע אותם שיהיו מאמינים של הרייבן קווין. לא, אבל אתה הורס לי את השלב הבא שלי ואת... שנייה, רגע. אז הוא ממשיך ככה, האם אתם טובים ותעזרו לנו, או שאתם עובדים של המפלצת? רגע, אז למה שאתה תבקש עזרה ממישהו אחר? תראה, יש את הסבל שלה? היא קוראים לה מלכת האורבים, היא שומרת על מלא דברים, והיא עוזרת למתים כדי שלא יהיה להם רע. אולי אתה תביא לך כוח, היא הביאה לסקרול את הכוח להביא לפה את כל האוכל. אולי גם אולי תביא לך כוח להילחם בפלצת שלך. אבל אנחנו לא מתים, אנחנו צריכים אל נגד מפלצת תת ימית. אבל גם אני לא מתה והיא מביאה לי כוח. הנה, תראה, תביא לי משהו ואני אראה לך איך אני יכול להשמיד. בעיקר דברים חיים, דברים מתים יותר קשה.
יש לי את הראש של הבחור הזה, עם הרימת הראש של העוני, את זה אני עשיתי. שנייה. לגמרי לבד. עם הרימה ממש את הראש של העוני. הוא ניגש רגע, הוא מצפיע הצידה, אחד השומרים שלו הולך וככה הוא מביא משהו שנראה כמו כמו נציב מאבן, רק זה שחור וג'לי ודבלולי כזה, הוא ככה מחזיק את זה בצורה קצת כאילו גם הוא ניגל מזה. מה זה? שיר של התורה, מה זה? זה יצור דוחה, גר פה במערות, נפל מלמעלה. מה זה הדבר הזה? טוב, אתה רוצה שאני ארוג אותו פשוט? אמרת, תדגים מכוח. אני אראה לך את... אוקיי, אז תן לי שנייה. כן. שיר, שיר תשים על... תטיל עליו אקס בית קרס, תשים עליו את הכללה. אומרת, אוקיי, אני לא הולך את כוח מלא כי זה סתם בזבוז של הכוחות שקיבלתי. הנה. מה? אתה רואה, אני... את הטנטקל השחור. והיא תטיל דארקנס על עצמה בנוסף. אז את פחות מחשיכה את כל האזור. כן, כן. היא אומרת, דרך אגב, אם אתם לא רואים בחשיכה, זה בסדר, אני רואה. סקרול ניגש לשיר. איך אתה מצאת אותי במחושך, סקרול? אני שנייה מוכיחה עליי משהו, כמה המלכה טובה. הוא הגיע לפני ש... שנייה לפני ש... כן. לוקח את הגולגולת של הדבר הזה, איך קוראים לזה? למה? עוני? עוני. ומסתכל במבט שאלה אם הוא יכול לקחת את הגולגולת. אבל לא להרוס כל. אני שנייה מוכיחה להם שהמלכה טובה יותר. אוקיי. והוא מתחיל להטיל ריטואל קאסטינג מג'יק מאוס על הגולגולת. אוקיי, כמה זה לוקח? 10 דקות פלוס ראונד. אוקיי. טוב. ראונד, אתה רוצה שנגיד אינישיטיב נגד הדבר הזה? לא, לא, גלגל התקפה. אוקיי. אלדריץ' בלאסט 1 זה 16 נזק. כי זה, אתה יודע, אקספט קרס. שני, רגע, למה זה לא ביתרון? שנייה. זה לא... אני מניח שזה ביתרון. לא, זה לא ביתרון. זה לא ביתרון. למה? למה הוא רואה בחושך? אז ברגע שאת מטילה ככה את החושך, כולם ככה, כולם ככה, כל יש מסווח וכזה, ואז את שמעת ככה את הספלט על הרצפה, וזה מסביר למה את השני יחטט, כי הראשון עדיין פחות פגע באותו אזור. את מפסיקה את החושך עכשיו? כן. היא כן יכולה לראות דרך החושך. כן, אבל הוא החזיק את הדבר הזה? ואז ברגע שהחושך הוא עזב אותו. אוקיי, כן, אז כן, תפסיק, הנה. וכולם ככה, את רואה ככה את הכהן עם המטה שלו לכל כיוון, וגם את השומרים שלו עם החניתות שלהם, ואת רואה פחות או יותר את החלק התחתון ממש של היצור הזה, של הטנטקל הזה, על הרצפה, ופשוט כתם שחור של משהו דוחה על הקיר. מהר. למה הבאת לי יצור כזה חלש להילחם בו? חשבתי שתבין לי משהו חזק. תתבייש לך. רצית דוגמה פשוטה להדגים כוח. זה היה פעם יצור חי. מה זאת אומרת פעם היה יצור חי? יש לך עוד אחד כזה רגע להביא? וככה הוא כבר מסתכל על השומר שלו שלא ככה מחפש. ומסתכל חזרה. לא. סקרול. אתה יכול להסתכל לראות אם אתה מזהה את הדבר הזה? הוא אמר שפעם זה היה יצור חי. את רואה ככה שאתה שומר... את רואה ככה אתה שומר פה מפשפש בערימת חלקי גופות ואיכסה? רגע, אתה הבאת לי להילחם בגופה? רצית משהו שחי כדי להדגים כוח. לא ניתן לך... לא, אבל אתה זה מת. לא ניתן לך איש דג. לא צריך איש דג, אין לך פה אויבים? לא, אויבים. מפלצת גדולה. אויבים, מפלצת תת-נימית במערה שלנו. תעזרו לנו לבנות אל, קלאבו. ואז ככה השברי שלהם, טינק טינק, קלאבו. עברות, בוא רגע. טוב, סגול, מה עשינו מהם? בוא נלך. אני חושב שאנחנו צריכים למצוא חברים לקבוצה חדשים. סגול מסיים את הטקס שלו, מטיל על האוני, את המאג'יק מאוס,
מרחף, לוקח את המנורה על הראש של הפסל ושם את הגולגולת במקום. ברגע ש... שלי! ברגע שאתה ככה רק נוגע במנורה, כל היום ככה צועקים עליך, לא! לא האל שלנו! קלובו! ו... אתה ממשיך עם זה או שאתה עוצר בדרך? אני מחליף ביניהם. אוקיי, גלגל עצמו. ומה אתה אומר? כן, ורגע, אבל אתה לא מפעיל את הראש? המאג'יק מאוס, כל פעם שמישהו מתקרב לפסל, הוא יגיד, אל תעבדו אותי, תעבדו את מלכת האורים. באיזה שפה? או שהרכבת את זה לשברי המילים של שיר באנדרסון? כן. כן. כן, אוקיי. אוי, איזה טעות. טוב, נו. מעולה, גם בזמנו מלא סיכום, אנחנו עדיין מנסים להרוג. בעיקרון הם קרובים לפסל הזה, כן אמור לפעול, ואולי זה ישפע אותם? בסדר. נמאס לי, אני רוצה להרוג את כולם. לא כבר, אני רוצה להרוג את כולם. אל תהרוג אותנו, תהרוג רק את האויבים, שחר. לא את כולם, רק את האויבים. אתם חלק מהאויבים שלי. לא נכון. כן, אתם יודעים כל הזמן, התפעלנו כאן. תקשיב, זה היה רולפליי מאוד משעשע. אני לא יודע מה איתך. לא יודע, אני מרגיש שאנחנו מבזבזים כאן. אני רוצה שסקרול יגלגל וויזדום סייבינג תרו. גם קיירו. וויזדום סייבינג תרו, סקרול. כן. בואי נע, המפלצות המרושעות האלה יכולות להכיל לך שם רמה נמוכה בשביל לעצור את הפיסיז, לא צריכים אולד מונסטרס. אז אתה רואה ככה את הכהן ככה מחמד נמתה שלו לכיוונך, מתחיל ככה למלמל, לא, עצור, אל תיגע, וככה מטיע לך איזה שלחש וככה זה לא עובד, וככה מסתכל על זה, ואז מסתכל על שיר. הבחורצ'י כזה, עוד לא יעשה כלום, סקרול. הולך לפה, סקרול מניח הוא מפעיל את המאג'יק פאו והפסל מדבר באנדר קומן, Don't serve me, serve the Raven Queen. אוקיי, שיר? שיר תגיד לו, כן, בסדר, רגע, אבל בחור, אתה לא רואה שסקרול עכשיו תיקן לך את הפסל והביא לך חלק חדש שאפילו מדבר בשם האל? הרס את הפסל! הרס את קלאבו! לא, תאמין לי, אנחנו חברים. הוא לא הרס, הוא תיקן. עם הטילה פרנדס אפילו. תאמין לי, הוא תיקן, לא הרס. תטילי פרנדס. כאילו, פרסוויז'ן, מה אתה רוצה? כן, כן, זה התור, פרסוויז'ן. שנייה... היא אפילו תטיל את הפרנדס בתור קוויקן, אני אקרא והיא תראה צורך במה... שהוא נוסף? 24! למה אני משתמש באדוונטג' על הדברים האלה? ואז אני משתמש וזה אותו דבר! בדיסאדוונטג' אני שמח, באדוונטג' פחות. בוא נראה... כי אמרתי קוויקן. ואז היא תעשה רדי אקשן... לא, היא תעשה רדיאק של סג'שטשן עליו במקרה והוא כן יתקוף. הוא ככה הוא מסתכל עלייך ואני רואה שהוא חושב על זה לרגע ואז ככה האחרים ככה מסתכלים עליו והם רואים שהוא לרגע איבד עניין במה שהולך והוא חושב לו קיירו? רדי אקשן לאלדריץ' בלס כי אני לא הולך לבזבז עוד פיירבול על רדי כן זה רעיון טוב גם הבחור השני ככה אתה רואה אותו ככה מעל שיר ככה עם החנית מוכן אבל גם לא בטוח שעדיין צריך להילחם פה? טוב, אני מניח שנסברתי את הסג'שטיון שעשיתי לו רדי עם האקשן כי עשיתי קוויקן לפרנדס. מה היה הטריגר לסג'שטיון? אמרתי, אם הם כן יהיו הוסטיילס זה לעשות סג'שטיון לשכנע את הכהן שאתה מתבלבל, אנחנו לא באמת אויבים. זה היה הטריגר, אם הם הוסטיילס בסוף כן תוקפים אותנו.
אוקיי, כי כבר 10 ואני חושב שזה למען מגניב, אז ככה. תראו לי ככה את כולם ככה, את המגנים שלו ככה עם החניתות מעל שיר, אחד ככה מכוון לכיוון קיירו, ואז ככה אתה רואה את הכהן ככה חושב על זה רגע, מסתכל למעלה, ובדיוק ככה סקול ככה, אני מניח פשוט עם הנורא עדיין ביד כזה, והראש כזה עושה, אל תשרתו אותי, תשרתו את מלכת האורבים. והוא אומר, אולי לא רעיון רע עם מלכת אויבים, הרבה כוח. The diplomancer. אני חייב להגיד שאני קיוויתי בשלב מסוים פשוט להרוג את כולם ואז להגיד לסקול, אתה רואה מה אתה עושה? תקשיב לי. אם הם מראים מחשבה שפחות עוינת, סקול ירד ויראה לו את הלחש של Create Food and Water בספר שלו? איך שאני מדמיין, אתה לא יכול לתת לו להעתיק את זה, הוא לא, אין לו את היכולת לזה. הוא לא באמת להעתיק, זה כאילו, תראה איזה קריירה, אתה קורא, אתה אמור להיות בעל היכולת. אז תתחיל להתפלל לילה הנכונה, אולי תקבל את זה. אני מדמיין לעצמי שפחות או יותר עוברת שעה שבה שיר וסקרול בעזרת אברוס ככה מטיפים להם על למה מלכת הרובים טובה יותר. בשביל זה אני מטיל עליי טונגס. עוברת שעה אז אני בינתיים עושה שורט רסט למרות שאני זורם. בזמן הזה קיירו פשוט ככה עומד בצד ורוטן לעצמו. ואני מניח שסקרול לוקח, אוקיי, ופחות אחרי זה שעה, אולי שעתיים, אתם יכולים לעשות גם שורט רסט אם אתם רוצים, אתם בדרך חזרה דרומה, after pretty much a job well done. ושיר בוכה על זה שהיא איבדה את הראש שלה. יענו העוני. הראש של העוני היה שייך לה. אז אתם חושבים שעשיתם משהו טוב? אני לא חושב. סקרול מבטא כל מיני רעשים של מצטער. סקרול, תזכור, פעם הבאה אנחנו לא חייבים להתחיל. או שאנחנו יכולים פשוט לעשות את זה, או שאנחנו יכולים לעשות מה שאני הצעתי מההתחלה ולא להתערב שם ולא כמעט לפתוח קרב, אבל עזבו, בואו לא נקשיב לי, נכון? אבל קיירו הם קוראים של המלכה. ובדרך החוצה אנחנו רואים ככה את סקרול, אתה רואה ככה את סקרול מסתכל ככה על המנורה, אז פחות או יותר מנורה ישנה, חלודה, ובתוכה יש ככה במקום מתקן ופתיל, יש פשוט אבן ירוקה בפנים. אני בודק את האבן. מה זה? שלי, עזוב. אני כבר לקחתי ובודק את זה. לא, זה שלי, אתה שילמתם לזה בראש שלי, אם זה כבר זה שייך לי, עד שתביאו לי ראש חדש. אני יכול לחשוב כבר על ראש. לא, של פני אני רוצה. שנייה, סקרול נותן את המנורה לשיר ומוציא לשון לקיירו שלו. זה לשבת עליה שעה כדי... מה זה ערן? אטונמנט או שזה? מה? לגלות מה זה הדבר הזה? איך אתם רוצים לעשות את זה? כן, יש לו קוסם, כן. אברוס מה זה? אידנטיפיי, כן. כן, יש לנו גם כהן, גם קוסם שמסוגלים לעשות את זה. אז אתם יושבים לכם קצת על גדות הנחל לרגע שאברוס מטיל על זה אידנטיפיי, ואני אשלח לאברוס מה הדבר הזה עושה. תגיד להם שזה אבן זרוקה מהנחל בכל מקרה. לא, אבל שיר אמרה שהיא לוקחת את זה לעצמה עד שיחזירו לה את הראש של עוני. כן, אתה רוצה לדעת מה זה? אז כן, תן לי לגלות. אם זה שולח לאברוס, ואברוס יראה שזה משהו מסוכן, אברוס כנראה לא יגנה, מה זה? ואני אשאיר לו להגיד מה הוא מקבל מזה. הבנתי. אוקיי.
חלק מהקטע של אברוס זה שהוא תמיד אומר את האמת. זה נוראי ו... זה נוראי במסע ומתן. זה נפלא. קצת שני, הוא לא חייב להגיד. אז כן. אני, לא, הוא יגיד לכם. או אשלח לכם את זה פשוט כדי שתקראו כולכם. שאני לא זה. טוב, תסביר, תסביר. אוקיי, זה אבן ששולטת גרין סלד? סלד. סלד. וברגע מי שמחזיק אותו, הייצור... זה אבן מיוחד. רגע, צריך את האבן הזו לשים במוח שלו, או שצריך להחזיק את האבן? כן, צריך להכניס את האבן הזו לראש שלהם. לא, צריך להחזיק אותה. מה זה סלד הזה? צריך להחזיק אותה. כן. אוקיי, רגע, ואני צריכה לשבת להתרכז בזה כמו שעושים עם חפצים מסוימים, או שזה פועל ישר? לא, זה מי שמחזיק את זה יכול לפקד על הסלד שזה שייך לו. אז אוקיי, אז שיר מנסה לקרוא לסלד אליה. טוב. אוקיי. טוב, נראה אם זה... מה זה סלד? זה סייר 8, וואו. מה זה סלאד בכלל? רגע, אברון. גלגל הקנה. האם אני מכיר סלאד? הוא יודע שזה יכול לשלוט בסלאד, השאלה מה זה סלאד? אני לא יודע מה זה סלאד, כן, זו שאלה נאמרת. אם לא תביא תשובה, היא תחשוב שזה בעל חיים. קד דמת עם הגלגולים היום. אולי קיירו ידע. ואז נשאלה אם קיירו יגלה או לא. זה קשור למישורים? כן. אוקיי. מה זה ארקנה או נייצ'ר? כן. ארקנה. 15. אני יודע לפחות איך זה נראה. אתה בעיקרון קיירו נזכר שזה באמת, שהוא ראה איזה משהו בפשפושים שלו במהלך הספר, בספר, אבל אתה לא מוצא את הרפרנס המדויק כרגע. אוקיי. רגע, אתם יודעים איך זה נראה לפחות? נדע לזהות את הבעל החיים החדש שלי? זה נראה כמו צפרדע עם פשט תנין ו... לא, לא פיקינג. אז לא, אני לא יודע איך זה נראה. טוב, אנחנו נגלה מתי שניתקל בעצם. הם שרוצים לעשות... אז מעכשיו שיר תנסה לשלוט בכל אויב שהיא לא מזהה בדרך כדי לזהות מה זה. האם אתם רוצים לעשות עוד משהו היום? מבחינת קרוב רוחם. רק להגיע לך כמאי. להחזיר לו את הפטריות המפגות האלה שחזרנו בשביל זה עד לך. אוקיי. לקחת את המידע שהוא הבטיח לנו. אתם פה בהתפצלות. תגיד, ערן, אנחנו לא ממשיכים עד 11:08? אני מעדיף שלא, כי אני לא צריך לישון מאוחר מדי, ואחרי שאתם מסיימים צריך גם להוציא את מוצרט ולעשות עוד כמה דברים. אוקיי, סקרול, תקפיץ אותה לפה, פה היו את המפלצות האלה, לא? פה הייתה הדרך, אני יודע. אז בואו נלך פה. לא, המפלצות היו למטה. מפה? פה. אני הולך לפה. טוב, אז שיר עולה לסירה. כולנו אחריך. אוף, המערכת ממש לא עובדת לי, שמישהו יזיז אותי וזהו, אין לי כוח. ערן בבקשה, תודה. כשאתם מגיעים לפתח של המערה הזאת, מה שאתם רואים זה שלושה יצורים שנראים כמו משהו, כמו גוש אדמה חי, עם תצורת גוף מאוד מוזרה, יש להם שלוש רגליים ושלוש ידיים, ועין אחת מרכז ופה אחד גדול למעלה והם נראים כאילו הם שם באיזשהו ליד הקירות ליד איזשהו בכל כאילו מחפשים קצת חופרים בקירות מוצאים מדי פעם איזשהו משהו מנצנץ ככה וממשיכים לחפור. אוקיי, שיר תנסה, שיר תשתמש באבן ותנסה להגיד להם לרקוד. אתה בערך שאתה אומרת להם ככה, את ככה מושילה את האבן קדימה, את האבן הירוקה הזאת, תרקדו! מה זה ככה, כשנתון ככה מסתכלים לכיוונך? וחוזרים לחול. וחוזרים לפשפש. אוקיי. רגע, סקרול, זה לא מהרבה. למה, שנייה. כן.
כל מסתכל על קיירו ועושה לו כזה לתקוף או להמשיך? לא נראה לי שהם עוינים, כי אנחנו לא הגענו שיר זוכר את הדרך, פעם קודמת הם לא היו עוינים. לא, פעם קודמת פשוט אנחנו באוויר. כן, אנחנו עדיין באוויר. קיירו, אתה רוצה אותם או לא? הייתי רוצה, אבל אני לא תוקף סתם יצורים שהם לא עוינים. I don't have the spell slot for it. האמת שיש לי, עשינו שורט. לא, זה I don't have the heart. זה משהו אחר. רואים שלא אומנת כגלדיאטור. אז ממשיכים למעלה? כן. מפה, כן? כאילו, מאיפה שאנחנו זוכרים, מפה. אוקיי, חכו רגע, אני אקצר תהליכים. אבל הם אוכלים משהו מן הצורים. אולי תעשה איזה מפלצת עוינת ענקית שתקפת אותנו. איזה הארט. אתם ממשיכים כלפי מעלה? וואו, זה מתנהג מוזר. דרך ה... מה? אל תהרוס לי. ואתם חוזרים חזרה למערה של האתין, והוא ככה מסתכל עליכם, ו... אומר חזרה משהו בענקית שאני חושב שאף אחד כן לא מבין, אבל לא נראה שהוא שם לכם יותר מדי לב ואתם ממשיכים חזרה. לא, שיר תיקח פיסה מהסטייק בראש נוסף, תטיל עליו פרזנטיישן לעוד טעם של עוגה ותמסור לו. אז ככה, זורק את זה, הוא ככה מסתכל על זה כשזה נוחת לידו ולא נראה כאילו הוא מאוד אהב את זה. הוא ככה מסתכל עליכם, הוא ככה מסתכל עליכם שאתם הולכים, ואז שנייה לפני שאתם מסתובבים מעבר לקיר הוא פשוט ככה מרים את זה לך. טוב, אנחנו מביאים את הפטריה בצורה של הלשון לעצמאי. אוי, אני אוהב את זה. מצחיק שאנחנו מביאים לו את זה, כי כאילו זה היה בשביל לדעת איפה ההמשך של הקומה, אבל כן אנחנו מבינים. לא, אבל אולי תהיה לו תשובה אחרת. Always take more than one source of information if you have the ability to. אתם פשוט ככה באים אליו, פשוט שופכים את הפטריות שמצאתם, את ה-Tongue of Madness, ואתם נתתם לו איזשהו ציוד? זה גם מה שביקש. טוב, נזרוק שם שבל, אני אביא את החבל שלי, יש עוד חבלים נוספים בתיק. מישהו רוצה שאנחנו מביאים לו שבל, הוא רצה את הפטריות. לא, הוא רצה ציוד. אני מביא לו מנורה חלודה בלי אבן. בוא נחשיב את זה בתור חצי לנטרן. אז שבל, רופ וחצי לנטרן. שבל. רופ. הוא ככה מסתכל עליכם ואומר זה מאוד נחמד, אבל אני חושב שמגיע לי קצת יותר. אני מוסיף לו 10 ראשנס מהראשנס, מהמאה ראשנס. כן. יש לכם עוד משהו? שיר לוחש לכיוון קיירו. קיירו, אתה רוצה להביא לו אחד מהבטלינגרם? ממה? לא. יש לך את הבטלינגרם שלך. לא, אני יכול להביא לו משהו אחר, אבל... תזכיר לי מה אתה מציע לנו תמורת כל זה? את אחד השיקויים שלי, וככה מראה לכם את השני שיקויים שלו. מה? לא, אנחנו לא רוצים את השיקויים, אבל לא. רצינו רק את המידע. לא, זהו. מה שרשמתי זה רק הלשון דעת תמורת המידע איפה הקומה הבאה. אתם קונים שיקוי, אני זרקתי וגם מידע. לא, דיברנו קודם רק על המידע. אתה מנסה לעבוד עלינו? אתה לא רוצה להתעסק איתי, עבר עליי יום לא טוב היום. אני מנסה לעשות עסקים. לא טוב היום. אנחנו עושים איתך עסקים, מידע תמורת הידע איפה ההמשך של הקומה. טוב, בסדר, הוא מניח את השיקויים חזרה למדף. הוא ככה בודק את הציוד פה ומתחיל ככה לאסוף את הפטריות בינתיים, לסדר אותם על המדף.
בסדר, אם אתם רוצים ללכת לקומה, לרדת לקומה מתחת, פשוט תעקבו אחרי הנהר, אולי אתה מוביל לשם. זה לא בעיה. אם תבדו חושב גם להרכיב סירה פה, אם תיקחו כמה אוהלים מהאנשי דג מעבר לנהר. כן, הסירה מרחפת מאחורינו. יש רק כבר אחד, אוקיי. אז לא צריכה לכם בעיה. חוץ מזה יש בצד מערה ושאר כלפי מעלה, זה מה שאתם רוצים. רגע, אתם רוצים שאני לקפוץ לבחור עם הזרועות מנות המידע שעבור עוד איפה נמצא? לא, לא, אני רוצה לרדת למטה, אבל זה דיום יותר מדי זמן. בית, אני לא הולך להיכנס בין מצליפי מוח למפלצת הזאת. טוב, בסדר, סקרול. אנחנו הולכים לרדת ישר למטה. סקרול מצייר לו בדיטלס את הייצור האחרון שראינו. האדיטיד? לא, לא. לא, האלה שאכלו. כאילו, התולעת החמודה, הכהן, מה? לא, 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 נו, די, באמת, תראה. הייצורים האלה של סקרול שאל אם אני רוצה לזכור. היסודות אדמה זה, כן. סקסום. סקסום. אז אתה פשוט מצייר לו את היצור הזה, ואז מה? הוא שואל, רע? טוב. הם סוג של סודן, אז כל לא תציק להם, הם לא יציקו לך, הכל בסדר. מה הם אוכלים? אבני חן, מטבעות זהב, דברים שבעלי ערך. רגע, שנייה. אתה אומר שבתוכם יש מטבעות זהב, אם אתה הורג אותם יש בתוכם אבני חן. אם הם אכלו אותם ועוד לא יקלו אותם. אוקיי. לסקול יש מבט אורבני שהוא פונה לכיוון קיירו וכזה. קיל? קיל. רגע, למה מגילה כל כך רוצה להרוג כל דבר? על מתים אני מבין. לא, לסקול אין שום בעיה עם אלמנטיאל. הוא אורב, הם אוכלים דברים מנצנצים. He wants the shiny shiny small stuff. ואני רוצה גם את השייני וגם יש לך עכשיו סיבה להרוג אותו. כן, ושירי גלדיאטורית הרגילה להרוג בתוך זירה מול קהל, יגידו לה, היי, צריך להרוג את זה. רק אברוס עצמו נדחף כזה ככה. סמים זה יקר, חבר'ה, אני לא יודע מה יקרים כסמים זה יקר. יאללה. זה אולטימט... ערן, יש מצב שנעשה עכשיו את הקרב קדימה, זה יהיה קרב קצר. זה לא יהיה קרב קצר, אתם יכולים ללכת לשם ואנחנו נתחיל את זה... החבר'ה האלה הם... לא, קרב קצר בכלל. זה לא יהיה קרב קצר, אם אתם רוצים ללכת לשם, אם אתם רוצים ללכת לשם כדי שנתחיל את זה בפעם הבאה, אין שום בעיה. אוקיי, אז יאללה, אז בואו נעשה את זה, ועל הדרך אני מבזבז אקשן אחד שלי להחזיר... רגע, אני לא צריך להחזיר ספוילרס. נחת. שחר, זה אחד היצורים שאני כריין מזמן כאלמנטיאל כדרואיד, כאילו, אני מאוד אוהב אותם כמיניאן. איך אתה מזמן אותם? נכון, זה הקונטור אלמנט יכול לעלות לרמות גבוהות יותר, נכון? אוקיי, אז תרדו למטה ונעשה את זה. יאללה, אז בוא נגיע אליהם. כן, ספור. אתה בתוך קיר. כן, ראיתי. עצרו. כל אחד יחזור אחד אחורה. חזרתי. כן, זה היה שם. יש מעבר ישר מפה או לא? רגע, קיירו, רגע. קיירו... אני לא זז יותר, לא נוגע. קיירו היה פה, אם אני לא טועה, ואברוס היה פה. ושיר היה פה, וסקרול היה שם. סבבה. אז... אמור להיות רגע, פטריות עקפות זה, יש לנו את הזה עם המים, נו באמת, זה מה רגע מה ה-AC של קיירו? מלא 18 מה שהוא נופל עליך מלמעלה והתקרה הזאת היא בגובה של 30 פיט. זה עוד שני גלגולים, לא? לא, התקרה בגובה של 20 פיט.
אז הוא עושה... הוא עושה לך 9 פירסינג דמג' ומה ה-AC של... מה ה-AC של אברוס? 17 נכון, אתה 22 רק עם השיר והוא מח... 21 הוא מחטיא אותך וחוטף בעצמו וחוטף שני פירסינג דמג' נו, תחליף לי לזה, תחליף לי לזה, תודה. זה לא היצורים בטקטיקה הכי יעילה בעולם. נופ. אתה יודע מה כן יעיל? וורפורג' דרויד שאף באוויר בתור ציפור ואז הופך לקרקרה, כי הוא אנבוי של קרקרה. פלחץ. ו... למה החוקים מאפשרים את השפוט הזה? אני לא יודע. פלחץ. למען אמת, מכיוון שקיירו הוא אלרט, תן לי דק סייב. אוקיי. מה נפל עלינו? פירסר. אז תוריד, תקח חצי נזק ואתה מצליח לזוז הצידה. אוקיי, אז במקום 9, 4 נזק? כן. ארבע, אוקיי. בקרסה חמש מעגלים למטה תמיד, אלא אם כן צויין. אוקיי, גניב. כלומר, אם יש לך רזיסטנס, חטפת אחד נזק, חטפת אפס. אוקיי, זה באמת קרב משעשע לסיים איתו את המפגש. חסר לי פה את שיר. אחלה. שיר נמצאת, שנייה. 21. תור אברוס, יש עליך... יש עליך משהו שנראה כמו תולעת, תכלס. אוקיי, אני... שפשוט לך נחת עליך ומנסה לאכול אותך. אני... אתה להעיף אותו ממני? כאילו, אני לא יודע מה זה להעיף אותו, אז... זה פשוט לך... חרב אולי? כן, כבוש, לך. סטופד קריצ'ר. הוא גדול, הוא קטן, מה זה הדבר? הוא מדיום. זהו, זה לטעה בכל גודל שלכם. הוא עשת קטן אותו. הוא לאי? הוא מה? לאיס? לאיס, תבדוק. אני אבדוק. אברוס מתחיל לרקוד קצת. זהו, עכשיו... עכשיו אתם שמים לב באמת שיש פה בהחלט כמה וכמה נו, נטיפים מהתקרה. שנראים כמוהם? קצת קשה לדעת, אבל יש התקרה, יש בכל מיני נטיפים. אוקיי. Fireball on the city! כן, אנחנו זה... אנחנו הורגים קבוצה שלנו. זה אחד כדי לזוז מהייצור הזה, שלא להיות עליו. ואז הוא תוקף, הוא פשוט חותך אותו פעמיים. אוקיי. השני חודר את הגוש איכסה הזה. וזהו? אוקיי. כן, וכאילו רקעתי, אז זה קופץ ו... אוקיי. טוב, סקול. אין סיבה לבזבז ריסורס על קרב. על העליון או התחתון? על הפצוע. DC 14. שניהם פצועים בעיקרון. הוא נכשל. כן, אבל השני נפל בדיוק על קיירו. רן, אני יכול להגיד לימצ'וק שלי לברוח רק? מה להגיד לו? שכחתי להגיד את זה. לברוח, פשוט שלא יהיה באזור של הקרב. בסדר. 13. כן, זה היה לא נעים. שיר. שיר, תלך לכאן. תסתכל ל... מה? 13+3. פורטנט ספל קאסטינג. אז תוסיף את זה לחשבון שם איפשהו, לא יודע. שנייה, אני אעשה את זה בסך השני. שיר תעמוד כאן מאחורי קיירו, תגיד לו, אל ת... אתה יכול שללכת להתרחק מקיירו שהוא יוכל להטיל לחשים? לא יפה מה שאתם עושים!
אלדריץ' בלאסט אחד עליו, והשני גם. אני לא יודע אם הוא יכול אבל לעוף לכאן, תזו לכאן. אני חושב שהוא יכול לעוף מעבר לפי. אתה דוחף אותו? לפחות הייתי עומד. כן, כן. אז הוא נדחף. אם צריך לעמוד כאן כדי שיעוף אוקיי, אחלה. והיא תסתכל, אברוס, אם אתה רוצה אותו לידך, תחכה לעינעון, כן או לא. לא, אז קוויקן, אנדריץ' בלאסט על השני. אוקיי. לדחוף גם אותו. זה למה אני שואל. למה זה סוסר ספל? כי יש לי 90 ומשהו, אז יש לי מלא. יש לי הרבה, אני 400% זה פתחה, מרתש אותו. טוב, אני הולכת לנוח קצת, תסיימו אותם בינתיים. אני פשוט נשענת על הקיר. שנייה. עכשיו הוא יתקרב בחזרה. אתם רואים ככה את העץ... יתקרב בחזרה. למה אתם רואים אותו ככה מתחיל לטפס במעלה הקיר? פתחה. אוקיי. יאללה, אז זה כל מה שהוא עושה? כן, אבל אז אני רוצה לעשות את זה ופחות או יותר ליד אברוס נוחת הדבר הזה וחוטף עושה לעצמו נזק של 6 באמת טקטיקה ממש לא טובה. במיוחד אם הם צריכים לטפס חזרה למעלה. טוב, קיירו. אוקיי, אלדריץ' בלסט, אחד על זה שליד אברוס והשני על זה שמטפס למעלה. אז הראשון יהיה לזה שליד אברוס. זה השני. הוא פשוט ככה... מחטיא, אתה פוגע לידו ולא בדיוק, ועל השני אתה מועך אותו קצת על הקיר אבל הוא עדיין ממשיך לטפס. אתה יכול שנייה להזיז אותו שנראה את הפס חיים? רק רגע. אגב הוא ממשיך לטפס כי זה ריפלינג, אני יודע שאין לו לאן לעוף, לא יודע, אולי זה תפיל אותו. כן, לא, הוא ממשיך לטפס. אוקיי. תודה אירן. טוב, ובמובמנט שלי אני פשוט... כאן. כן. משהו אומר שיש אחד שיפול עוד פעם על קיירובי, בנקודה הזו. ממש. טוב, כן, תורי אברוס בא ופשוט מנסה לחתוך את הבחור לידו. פעמיים. אתה דוקר, לא חותך. סליחה. כן. האמת יש שרפיר שאפשר להשתמש בשביל חתכים, אבל... נכון. זה יותר פוקי פוק. כן. עוד משהו? סקרול. טוב דדד על זה של יד אברוס. אין לי איפה להוסיף פה באמת. אולי קסטומייז? אונדיסי, בונוס, טאק בונוס, נעים. בונוס דמג', הנה. זה מוזר שזה לא כבר משוקף, לא? כי זה פוטנט ספל קאסטינג, זה לא... זה העניין שצריך להוסיף. פלוס 3. 8. כי... משתמש ברול 20, לא בזה. כן. רול 20 לא מוסיף דברים. כן, לא מוסיף את זה. אתה יכול להוסיף דברים ידנית, אבל אתה צריך לזכור להוריד וזה מאוד מבלבל. הוא לא הוסיף את הבונוס, זה מוזר. בכל מקרה, 8 דמג'. הוא עדיין מפרפר. אוקיי. כל התקרב טיפה לקיירו. טוב, שיר יכולה לעמוד מתחתיו פה? כמה תנועה זה? זה 4 קוביות, זה 20. אז לא, יכולה להגיע... מה עשיתי? היא יכולה להגיע עד לפה, כי קשה ללכת על הרצפה הזאת, היא כולה סבוכה וקשה, ולא ישירה. טוב, זה ימה. דש. מתחתיו. אוקיי. קוויק אל אלדריץ' בלאסט, פעמיים כלפי מעלה, היא רוצה לראות אותו אף לבעלה ונו... אוקיי. תחתי את שניהם, בבקשה תחתי את שניהם.
יהיה מצחיק. זה כזה משעשע. לא נראה לי שיקרה. פצלחת אותו. שתיים. חלקים הנופלים עליה ופצלחת עליה. כן, ושאר התנועה שלה זה היה 5 משבצות מתוך 6, לא מתוך 6. זה היה 4 מתוך 6. 4 מתוך 6? 6 סך הכל, נכון? כן. ואז 1, 2, והיא תגיע לפה, נכון, כן. היי אברוז, באתי להביא לו מטרה נוספת. סיימתי. אוקיי, שכחתי שהפירסר צריך להישאר קיים, אז שנייה. לא, הוא מתפוצץ. כן, צריך איזשהו סמן ביוזמה. אז הבחור שכזה פשוט ככה הולך זוחל. רגע, אני הייתי עכשיו. לא, הם היו אחרי שיר. נכון, הם היו ישר אחרי. אז אתה אקוף אופורטוניטי? אם אתה רוצה. כן. אני מניח שזה רק אנאון סטרייק, כי אין קוס, כי אי אפשר באמת לעשות משהו אחר, אז... רגע, אני עושה אפס נזק, מה אני עושה? אני יכול לעשות את זה לגרפל, לא? בונק. או שזה לא נחשב? כבר לא, כבר לא. לא, לא. עשיתי אפס נזק. מה ה-AC של שיר? 20. 20. הוא נוחת עלייך. ואין לי ריח של שילד. בונק. והוא עושה... רגע! 13 פירסינג. רגע, הוא עליה. הלך אליו, היא יכולה עכשיו להקפיץ אותו באוויר? ושאר... אז נראה לי כן, זה הכל. אז תור קיירו. אוקיי, פשוט מכוון אלדריץ' בלסט, אחד, כאילו אני זז לכאן, אני יכול לראות אותו, יורה אחד עליו, ואחד על השני, הראשון זה על זה שיש לו מעט מאוד חיים. מה עשית? אוקיי, אין לי מה לעשות, אלדריץ' בלסט, אחד, די. בלסט, והוא פשוט ככה, הוא מעיף עם איך את התולעת הזאת. מעולה. אתה שומע את שיר צעקת, לא! שנייה אני חוזר. טוב, אברו? אתה רואה, אני אשכרה רגע, מה שווה לי? לא, אני פשוט אמשיך לבוא ולתת להם מכות. הם לא שווים שום ריסורס שלי. וואו, לא. אתה מרביץ לו, אתה פוגע בשני. אז תור סקול. טול דה דד. טול דה דד. 13 נזק. הוא חטף את כל ה-13 נזק. סקול מתקדם כי כולם טיפ-טיפה מתקדם. והוא נובל. שיר. קיירו הרס לי, רציתי להקפיץ אותו למעלה. הייתי צריך את הטמפורי היט. כן, אבל לא היית צריך להעיף את השני. היית יכול לתקוף את הראשון פעמיים לוודא. אני לא מוודא, אני... אתה לא מוודא, אתה רוצה להיות בעל היכולת הכי קשה, הבנתי. אני מסתכל כלפי מעלה. רואה משהו? גלגל פרספשן. רגע, תורי, לא? בעצם זהו, הוא כבר עשית את האקשן שלך, אז לא. שיר תשתמש בבונוס אקשן לחדש את הסורסרי פוינט שלה. שנייה, כן, אוקיי. מי תגיד, טוב, אמור הופג את ההזרמה 3. אוקיי. אני אוסיף בינתיים את הטמפית פוינט. בוא נעשה את זה. כמה אמרנו ה-AC של שיר? 20... כמה זה? כמה גלגלת? 18. אז יש לך פלופ לידך. אוקיי.
כן, תקשיב, בגלל שיש לי נזק רגיל עכשיו ויהיה לי מוזר לכתוב את הטמפורי היט פוינט בנוסף פה, כי זה יעשה בלגן. פשוט כתבתי ברול 20. וה-AC של אברוס כרגע זה 21? כן. אז גם ככה פלופ לידך מופיע עוד אחד כשהוא... אתה בדיוק זז הצידה. תור קיירו. אוקיי, מה שעושה, יש שם שניים. טוב, אז בגלל ששיר צעקה ואין לי מושג מה היא רוצה, אז אני הולך לכיוון הזה ואני רואה שני אג' בלסט על זה שנלחם כרגע באברוס. אני אוהב שוורלוקים זה לחימה בהתקדמות. זה מרצ'ינג פורוורד. השני פוגע בו ומעיף אותו אחורה. 10 פיל. אהה, גילנו את ההייסי שלהם. כן. אברוס. היי, טוב, אברוס מתקדם למחור הקרוב, ועוד פעם מנסה לתקור אותו. אתם לא שווים שום דבר. די. סקרול? סקרול יזוז טיפה, כי כולם זזים אז גם הוא יזוז. פרספשן אתה רצית, נכון? כן. באדוונטג'. באדוונטג'? יש לך את המגן? סנטינל שילד. 13. אתה מזהה עוד אחד מהם בדיוק מגיע לזחול מעל אברוס ועוד אחד מהם בהמשך המנהרה. זה נראה באמת כמו פשוט נטיף שנדבק לתקרה ומתחיל לזחול לכיוונכם. אוקיי, אז הבחור שהולך לזרוק לתקוף את אברוס, האמת לתקוף זה באפן, אז... בלס על שלושתכם! אוקיי, בלס על... everyone is blessed. אני אסמן. שיר. נהיה, אני מסמן את הבלס. טוב, שיר, הייתי שם. קיירו, רוצה לשחק עם הבא שמתקרב מסירות? יאללה. אז היא בינתיים תפציץ את זה, והיא אמרה הבא שמתקרב אחרי הכל. טוב, מאוחר מדי להגיד, יש עוד שניים? כן, רגע. כן. שכחתי להגדיר לו את זה, אני אגדיר לגלגול השני, את ה-D4, זה פספס, זה שנייה, אני מגדיר לו. קסטום, רול, 1D4, אד, דריץ' פלאס, בואו נקווה שפועל. כן, זה הוסיף את ה-D4, אז 10 פיט אחורה, 11 פורס. מה עשית שם? למה לא פשוט הוסיף את ה-Attack Modifier? הוספתי D4 ל-Attack. טוב, אני לא בטוח חזובת. בגלגול השני, בראשון שכחתי בשני. אני לא בטוח חזובת. הוספתי את זה דרך ה-Beyond 20. כן, אני לא בטוח חזובת. אוקיי, אז גם ככה פשוט מפצלח אותו. כאילו 12 ועוד 8 ועוד 1, זה מה שהוא כתב פה. הוא כותב... כן, ראיתי. כן, אז והיא תלך, אמרת רק 3, נכון? כן. אז היא תלך לפה. סיימתי את תורי. אז את רואה את הדבר הזה, מנסה לזחול הרחק ממך. אני לא עושה עוד, אתה קוף אופרטיוניטי. אין להם בית או משהו, אנאם סטרייק. בינתיים עוד אחד מנסה ליפול על אברוס. ומחתיל אותו לגמרי. והוא יחטוף עוד 4 נזק ותור קיירו. אוקיי, רואה שהם אור עוד פעם עליו הרוס. שני, אני יכול להעיף את זה ממש אחורה. טוב, אני אעיף
פשוט, אני אעשה שניים, שני אדריס בלסט, אחד על זה פשוט, ואחד על זה שמול אברוס, הראשון יהיה נגד זה שיותר רחוק ממני. אברוס מילי, אתה מצקיע. וכזה, פוק, פוק, where did it go? אוקיי, בסדר. אחד לי, אני אסתף פוק, כי בילי מה צריך ללכת. איך המודל? זה מזכיר משחק כדורגל, רצים מגיעים לכדור. יאללה, אחד נגד היותר רחוק והשני נגד בעברות. אוקיי. זה היה נגד היותר רחוק. הרחוק פשוט קצת מפצלח אותו והקרוב יותר חוטף 8 נזק ואף לכאן. והוא אף גם עשר. הוא אף לכיוון ה... דרך אגב, זה הוסיף לך את המודפייר פעמיים בקריט. שים לב. איזה מודיפייר? בוא נראה. נכון, תוסיף לך פעמיים. בסדר, לא נורא. נכון, אז תוריד מזה 4-1. לא נורא. אוקיי. אברוס יתקרב אליו. וואי! ויתקור אותו. זה ב-1, 12. כן. סקרול? רגע, וזה בלי 1 קופה 4 שלנו? כן, אני לא משתמש בזה. אחד כבר פגעת. הוא החליט לא להשתמש בזה. אוקיי. גם קיירוס לא. אה, כן. קיירוס, סי. כן. אני הרי רואה את הזה שלמעלה, נכון? שיש עוד אחד רחוק למעלה. כן, הוא זוכה לכיוונו של שיר. לכיוונו? לכיוונו. ויש לך. Talk the dead. הבחור למעלה. אוקיי. הוא הצליח. אז לא משנה. שיר. וקרול צועק ומצביע. שיר ממש תלך דרך האזור שלו. ככה באלכסון שהיא פונה הצילה ותתקרב, כי הוא תצא לו ממש מהדווח ותיכנס, תנסה לגרום לו לתקוף אותה. הוא לא עושה כלום. אך, איזה מעצבנים. ו... תגיד... מה סקרול נמצא שם? סקרול, אתה חוסם את המסירות לקיירו! סקרול הצביע משהו לכיוון התקרה. כן. אז אחד עליו, אחד... לא, כבר תקפת את הזה שליד. גלת את זה. בלאסט. טוב, שיר מזה, איפה הזה על התקרה? איפה שהוא הצביע? לא. אבל... לא, אז כן. מפצלח את הזה שלידך. אני לא רואה אותו סקרול. Let's fix that. למה אתה לא פוגע? אם אתה פוגע אתה חוטף 15 קול דמיג' רן. רגע, זה לא פגע? לא, אני 20. אז הוא פשוט נופל לידך בלומפ. וואלה, הם חוטפים הרבה, הוא גלגל גבוה. כן. אה, מסכן הבחור. טוב, קרבו. אוקיי, בואו נראה מה אני יכול לעשות כאן. טוב, לא משנה, אני פשוט אזוז לאיפה שיהיה לי זווית. רגע. ויש נהל רשת עליו. קלטתי את זה נכון? הם נעים קובייה אחת כל תור? וגם הוא, אני חושב, פשוט לך... ואני חושב שבזאת אנחנו נעצור. כי כבר נהיה מאוחר. וזה היה קצת משעשע, אבל אני יודע להסכים עם אלו ש... שראו כבר את המפגש הזה, וזה כנראה המפגש הכי מאפן שהיה במבוך עד עכשיו. זה לשחק מסירות, אם סקרול היה הורס את זה. לא, נראה לי אתה מדבר על המפגש בתור הלחימה עם היצורים האלו, או על כל... כן, כן, על היצורים האלו. על היצורים האלה זה כן. ההתקלות הזאת. תקשיב, מה שקרה אצל המרלוקים זה... איבדנו אותך. המרלוקים זה היה גאוני. מה איתם? זה היה בזבוז זמן.
ממש לא, אני לא מסכים איתך. אתה, הרי השגנו משהו ששולט ב-CR8, מונסטר. זה טוב, בזבוז? חפץ, א', ב', זה היה רולפליי של לופול קריצ'ר, דתי, שאתה מנסה למנוע ממנו להמיר דת או לתקוף מישהו אחר. זה לא... כמה טיפשים מצידי. אני חושב שזה הפתרון מאוד משעשע לבעיה של הקור התורה. זה לא עניין של טיפשי, שחר. זה עניין של... יש מפגשים קלאסיים ב-D&D שמדברים בדיוק על זה. וכל הקבוצה יודעת את זה, והיא צריכה או לעצור אותו או לשתף איתו פעולה. פה בנוסף הייתה לך דמות פטיס שעוקבת אחרי כל מילה של הכהן, אז... ואל תבין, כאילו, כדמות שלי, דמות שהיא כן תעקוב אחרי הכהן, אבל יש דברים שכזה, כאילו, רגע, בואו אולי נעשה כיוון אחר, ולא ישר ללחימה. לא יודע, אני אגיד לך משהו, זה כרגע, לוב, מאוד בעת, גם יש לנו כהן שעושה מה שהוא רוצה, וגם יש לנו מישהי שעושה מה שהוא רוצה, וזה די מרגיש שהם למעשה מכריחים את שאר הקבוצה שזה, כרגע אני ואברוס לעשות את מה שהם עושים כרגע. רגע, זה יכול, למען האמת זה יכול להיות דיון מעניין של מה עושים עם זה. בינתיים אני אגיד שלום למי שאולי צפה או צופה, ואני אסגור את הסטרים. אז לילה טוב, אנחנו כנראה לא, אנחנו כנראה, אני אהיה בדרקוניקון בסוף השבוע הזה. מי שרוצה להגיע ולהגיד שלום או לשחק את המשחק שלי גם נחמד. ובכל מקרה, זאת אומרת, אני אהיה שם לחמישי בערב בשישי הבוקר, לפחות, ו-If all else fails, ניפגש בכל מקרה בתקווה עם יום ראשון הבא. טוב, אני אולי אוכל להגיע בחמישי בערב, שישי בכלל, אז אני אבדוק. אז... אני אגיע לחמישי בוקר, חמישי צהריים, חמישי ערב. אוקיי. אני לא בטוח... לא, אני לא בטוח אם אני מנחה את המשחק שלי, איזה משחק אני מנחה בחמישי בערב ואיזה בשישי הבוקר, אבל אני אראה כשאני אגיע. אני מנחה משהו... תקשיב, זה באמת משנה מה משחקים? כן, אני מנחה משחק אחד של הליגה, משחק אחד שלי. מגניב. זה מזכיר לי משפט שעברתי לשחקן שצריך לקבוצה אחרת שלנו. תגיד, האיזון באמת משנה? איזה איזון? זה really care about balance? והי, קיימו, תראה, בסוף הצלחנו לעצור אותם ולהמיר. כן. זה רק בראש קסם רמה ארבע. לא יודע, אבל זה ממש מעצבן את קיירו, שהיינו צריכים עכשיו לריב עם האלה בגוסטית, בעירה, קראו לזה? במפרט? סקולפורטס. לילה טוב, אני סוגר את הסטרים, ביי. לילה טוב. ביי.